האינטרנט גרוע. רגע, עכשיו הוא כבר לא חצי ירוק, ערן. אוקיי. מה אני יכול לעשות נגד ארפד? אוקיי. יכול לנשוך אותו. זה... פאנישמן! וואי, שחר, גנבת לי את התשובה. ראית, ראית, גרייט מיינדס. זה התשובה של דרואידים. What can I do? I can bite him. אוקיי, שוב. זה... מג'יק סרקל. ומפייר. אוקיי, we have a vampire. No! אבל למה אתה מראה את הריסורסס? אולי אם אני אתן עליו רמוב קרס, אפשר להיות מקולל. איך מוזר לי בדף דמות, כאילו החיפוש הפסיק לעבוד כמו שצריך. איזה חיפוש? של הקסמים וכאלה, אני רציתי לראות מה מוכן אצלי, אז אני לוחץ על זכוכית מגדלת, אני מתחיל לכתוב משהו, אני לוחץ על Enter וזה לא עושה כלום. הזכוכית מגדלת... הזכוכית מגדלת זה בשביל האינסרט. כן, כרגע, זה פחות או יותר הדבר היחידי שעדיין קצת הציק לי, הדף דמות הרגיל שאנחנו משתמשים בו לא זמין עדיין ל-V10, זה הדף דמות הרגיל של 5th edition. הבנתי. אנחנו לא נתמודד, איך נתמודד עם זה? דבר ראשון, אתה יכול לסמן ל-Rack Prepared, ואז זה יראה לך רק את מה שרלוונטי. למזלי, יש לי את ה... זה למעלה שאני עשיתי עם הספלס, ואז אני פשוט מסתכל עליו. אין לך במקרה דיילייט או משהו כזה? לא מוכן. איזה רמה זה? 3. לא. אני לא מניח של הפלאדין. בסדר, אנחנו ציפינו ממך ליותר. יש לי אבל דון. יש לך דון? יש לי דון. יש לך דון מוכן. אוקיי, טוב. The problem is solved. Thanks to me, once again. יש לי את הלחש המושלם למצב. אני אחכה לסוף כדי לספר אותו אחרי שאלון נלחץ ומנסה למצוא פתרון במשך כל הזמן הזה. והתחיל לבנות דמות חדשה וכל זה. כן. הבאת לאלון בשל שבוע. The Vampire Destroyer 2.0. מאוד ספציפי. אברוס דה ריטרן. זהו, אז יש כנראה דברים מסוימים שעלולים להישבר, כמו למשל הקטע עם ה-DC שתיקנתי אני חושב. מה שבור ב-DC 37? לא הבנתי. כן, אני גם לא הבנתי. שום דבר, בכלל כלום. זה משהו כמו שהייתה לי ב-3.5. לא יודע מה הבעיה. יש מה דמות סבירה מאוד, זה פשוט לא הקמפיין הנכון. זה ה-DC שהמפלצות שאני משחק איתן. כן. כן, בגלל זה קוראים טיפיקאים וכאלה. אין לי מושג על איזה טיפיקאי, לא קרה טיפיקאי בחודש האחרון. איזה טיפיקאי? על מה אתה מדבר? יהיו כמה. זהו, אם אנחנו חושבים על הקבוצה שלנו ועל טיפיקאים שקרו בה... כן, זה בעיקר, זה רק אתה ויואל. לא נכון, גם ערן כמעט עשה טיפיקי. אנחנו פשוט פרחים. כמעט, הוא היה קרוב, הוא היה קרוב. פעם אחת הוא היה קרוב. פעמיים. פעמיים הוא היה את הביולדר, שהוא... כן, כן, היה את הביולדר. ואת הביולדר השני, שברחנו. נכון, ביולדרים הם חרה. ביולדרים הם חרה. יס. זה רשמי, אנשים. רגע, 2022. כן. שחר, שכמעט זרקו אותי מהחלון, אמרו לי, כמעט לא נשא. זה נכון. טכנית, גם אלון לא עשה TPK, כי לא כל הקבוצה מתה. וגם טכנית... הקבוצה לא מתו. ואפשר להגיד אפילו שהוא לא עשה TPK, אנחנו עשינו TPK. גם TPK ברסלפס. כן, אנחנו... שתי דמויות חיו. אז כאילו... כן. אחת ברחה ואחת לא יכלה למות באותו משחק. אבל אם רק הרוג שורד זה לא נחשב. אבל זה לא רק הרוג שורד, גם הקלריק שלכם שרדה. ייי! כי איזה... הספאם בצ'אט חזר. מנטרית ועשתה לה קלון זה לא אשמתי. לא אשמתך, תעצרת אותה. דידיי! זה
כמו שזה משהו אחי, שהדמות ששרדה הכי הרבה בקמפיין באפילוג הייתה אלף דרויד. כן. תראה, אלון. מאוד מפתיע. כשאמרת לי שסיפרת שהיא הייתה קלון, שהיא נהייתה קלון, אני כזה... השיר של רפנזל היה לי בראש, Mother's Always Right. נו, למה אני לא אצליח לסדר את זה? זה לחלוטין דמות כזאת של כזה, אבל מה, לא ידעתי, ידעתי שזה יקרה. מסוכן. מזל שהכנתי תוכנית. עכשיו את לא תוציא יותר להרפתקאות, נכון ילדה טובה? מה סג'סטשן? מצליח להזיז את זה כמו שצריך. טוב, אני צריך לעשות כנראה עוד רילוד כי משהו פה מוזר. מי עושה סמיילים? עד שסיימתי לטעון את הכל. ערן, תעשה פרילוד למפות של היום בבקשה. הסמיילים, אתם לא רואים אותם כחלק מהמצלמה שלי? אני רואה, אני רואה את זה, אני רואה את זה. לא, כחלק מהמצלמה, וואו, כמה כאלה. אוי ואבוי, לאן הגענו? גיליתי משהו חדש, זהו. אבטיח! כן, מישהו למד משהו מג'יצי, וזה לא היה הדבר הנכון. אוקיי. אלא היה נכון, היית יבי. בואו פשוט נעבור למפה. טוב. ו... אני רגע אוודא שהוא... או! הנה! הנה ההיט פוינטס שלו! ייי! יש לו 4 היט פוינטס. יופי! Yes, it has... Yes, hit point, we can kill it. רגע, the hit points, it has them. אוקיי. כולם תראו את הבדיחה שלי. כן, עוד משהו רציתי להגיד לכם, כרגע יש לנו גם בעיות עם המודול שמציג לנו את הברז על הדמויות, אז נתמודד. עדיין יש את המוניטור, וזה נחמד. וגם הוספתי עוד מודול שאפשר לשים על הדמות שלכם, כמה ריסורסס שאתם רק רוצים. אז אם יש עוד משהו שאתם רוצים שיהיה לכם ברור בריסורסס, ואין לכם מספיק מקום, תגידו, אני אוסיף עוד אחד. אוקיי, תוסיף לי בבקשה עוד אחד. אתה צריך 4? לא, לא, באמת עוד, אני צריך עוד 3. עוד 2 ריסורסס ואני בסדר. עוד 3, 2. עוד 2. אני חושב שאני יכול גם לעשות את זה רק לך. איפה אתה רואה ריסורסים? זה בדף דמות מעל הדף סייבס. את הדון על הרפדים צריך לשים בריא שמבקה, נכון? או שגם עכשיו וגם כשמבקה. כי אני לא רוצה לשים את זה ואז הוא יברח מזה. לא, לא. אור יום גורם לו דיסאדוונטג'ס. זה מאוד מאוד תלוי. מה אתה עושה? יו, דון. נכון, יש את המיקרוגל. עם דון, עם דון אתה יכול לעשות מנורת חימום. שזה קטלני, אבל נשמע יותר משעשע ממיקרוגל. מנורת חימום. יש לי שאלה. תנור, תנור. אתה יכול לקרוא לזה תנור. אממה. אם אתה עושה ווינד וול, והשן שלו בא ונפגש בווינד וול, הוא מתפזל? לא, הוא נעצר. מה? בהגדרה. ווינד וול עוצר את זה. ווינד וול עוצר את זה, זה בהגדרה, כאילו, רשום שם שזה עוצר את זה. לא, אני חזרתי, הוא נהיה כמו טאנוס, נהיה בק, אבל הוא נפגש בווינד וול, ואז מתפזל ולא יכול לחזור לעצמו. אתה יכול פשוט להשתמש בקנטריפ, לא מבין בזה לחזור כסטיף ווינד. אתה מסתכל על המצלמה שנייה? על הדיסקו? אוו, וואה, look at that. יורד פשוט מרחף לו החוצה מהפריים. אוקיי. האם עשית ריסורסס? כן, כן, צריך להחליף את הריסורסס בשבילך. אז יש לך עכשיו 6. יופי לה! היית אומר אם זה טעות. רגע, אני שואל את השם פה, השם פה כי אני לא מרס. אוקיי. Everyone roll initiative. לגלגל לך בזמן שזה טוען לי. לגלגל לך בזמן שזה טוען לי. לא, טוען לי. אני לא יכול לגלגל אינישטיב כי אין אינקאונטר. זה לא אמור לשנות? זה עדיין טוען לי. הנה, עכשיו הוא נתן לי. אה! איפה? לא, דרקתי קודם איזושהי שגיאה.
שלא הספקתי לקרוא, זה עבר מהר מדי, אבל זה נראה כמו no encounter או משהו כזה. לא יודע. Initiative! איך עשיתם את זה? מה? הם יותר חכמים איתנו. את מה? Initiative? קול. לוחצת על הדמות ואז יש מין למעלה, initiative. את לוחצת על הדמות ואז מלמעלה יש utility ואת פשוט מסמנת עם עכבר utility ואז יהיה לך... מישהו, פאנדי. רול initiative. אני שונאת את הבונוס הזה, אני לא יודעת מה לעשות. מה, איזה בונוס? יש לי פלוס 6 ל-initiative. אוקיי. למה? הדק ספייס, אבל את לך... את ברד? יש לברד יש לה דקסטריטי גבוה, מה הבעיה? לא, בסדר, פלוס 6 נכון, תקשיב, יכול להיות רגע, אם יש לך רמוץ בצ'מפיון פייטר כך שיש לך חצי פרופישנסי לדברים של דקסטריטי אולי יחד עם ברד אומרים פלברד או ברדים או שאולי לקחה רמות ב... נו, באחי השם בריינג'ר, גלומסטאקר מקבל גם עם הוויזדום. אני מבין, היא לקחה רמות בסוושבקלר. בדיוק. קוושבקלר פלדן. כל זה. כן. יואל בכלל לא עזור עם הבילד הזה. אני לא נגעתי בבילדים של אלה במשך שנים. שנים. חודשים. משחקתי דינתי שנים. חודש וחצי. יש לך... יש לך פלוס אחד לאביליטי צ'קס. למה יש לי פלוס אחד לאביליטי? מה? יש לו אולי חפץ. יש לה את הלקס? יש לה לקסטון. אבן שהבאתי לה. נו, אז לקסטון. אוקיי. אבל מאיפה הבונוס השני? לא יודע. זה אולי מוסיף... זה לא מוסיף פרופיט מסירה אינישטי, אין לי איזה פיט. לא. אולי יש? אולי משהו מהמקצוע? יש מה הגיוני. אני יודע מה זה, זה בסדר. מה זה? בסדר, אוקיי. נעמוק. אני בא לך לשתף? לא! סגרנו את זה. זה נשמע חשוד. רגע, זה סתם נדמה לי שיש פה יותר מדי אור. למה? לא, יש... אני רואה שיש הילה של אור, אבל אולי זה פשוט הילה של דסטיני. כן, כן, שיר שירות עדיין קודק של ההתה שזה הארפד הזה, בסדר. אתם ראיתם שהם שינו את זה? את הזה זה מאוד ברור. כן, לגמרי, שינו את זה, את הזה. כן, יש... זהו, יש עכשיו, זה המובנה של פאונדרי, והסרתי את השני. אין לי מושג למה אני מדבר. רגע, הסרת את ה-X? כן. למה? כי יש עכשיו כזה מובנה של פאונדרי. איך אני עושה אותו? רגע. פשוט לחיצה עם הלחצן השמאלי של העכבר. לחיצה ארוכה. כן, ואז אני יכול גם למרכז אתכם. מרגיש שיש לי פה יותר מדי לך. זה לא מרגיש לי עובד. רייט, כדאי שאני אכניס גם את סם לאינישטיב. אולי זה לא רק עליך שימשך. כל עליך. אוקיי. אז מה דסטיני... אוקיי, דבר ראשון, רגנר התחיל. או, באמת? רגע, איפה אתה? לא התחיל כדי אינישטיב, התחיל כי אתה... את הפעולה הראשונה. כן, אז אתה בעקרון הראשון באינישטיב. אם רק הייתי יכול להגיד לו... להיות ראשון! אתה הוורד אוף רדיאנס, נכון. אני רוצה שאתה תהיה ראשון. למה אני לא מסוגל לערוך את ה... Yes, we might have a little bit of technical difficulties at the start. Please, wait. אוקיי, אוקיי. Overlay. אני רוצה רק... בלה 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 בלה. Active Components Token. Pan on click. Always on top. Show overlay. Only temporary active effects. אוי לא, מה זה השן הענקי הזה באמצע לידינו? אתה לא אמור לראות את זה. השן הענקי. חדר השן ענק לידינו. היינו בחדר מעורפל לפני
למה? אני לא יכול לערוך את האינישיטיב. לא, זה כמו הרפלה, הוא שלא נעלם לעולם ואירן לא הצליח להסיר אותו. זה פרצו ניקי מניע או משהו. ניסיתי, זה לא עובד. פליק, שמאלי. תפרט לנו בקרוסלה. וזה למה אני לא אוהב תוכנות ומעדיף לשחק. יאללה, אתה כמו השותף שלי למעבדה פה. אז אתה עושה את החלוקים. אתה עושה את הגרפים. הוא כותב את הדיון. אני מכין לי קובץ נחמד שמנתח את כל הנתונים, אני רק כותב את הנתונים עצמם ולא עושה כלום. טוב, אני לא יודע למה אתם רואים את זה, אתם לא אמורים לראות את זה, אבל בסדר. לא, זה חדר שנכנסנו אליו למקודם, זה Fog of War פשוט, זה בסדר. תן לי לערוך. שם נהדר למה? פה. שם נהדר פה. האמת שכן, שם נהדר ללהקה, לאדוונצ'רס. אוקיי, אז התחלנו בזה שרגנר הטיל וורד אוף רדיאנס. הטיל וורד אוף רדיאנס, עשית עוד משהו בתוכה? זאת אומרת, עשית... רגע, וורד אוף רדיאנס, בוא נראה, זה עשית את זה, זה עשה 8 רדיאנט דמג' ואני צריך לגלגל בשבילו... כלום? קון סייב. רגע. כן, נכשל? אני לא רואה את הגלגול הזה. אמרת שהוא חטף נזק, פשוט. אז אני לא יודע. לא, קון סייב... פלייבור שהוא נחרק? כן. אבל בוא נעשה את הקון סייב בכל מקרה. אוקיי. הוא יחטוף את כל השמונה נזק. רן, כל הכבוד. תמשיך. אחלה גלגול. ואז מה שקורה... כן, ואז מה שקורה זה שהוא מטיל את הוורד אוף רדיאנס והבזק של אור מאיר את החדר לרגע ואתם רואים את הצד של הערפד הזה, הזרוע שלו, חלק מהפנים שלו פשוט כזה ונחרך ומעלה עשן ואז הוא צועק עליכם, היי, אתם אמיתיים? לא, אנחנו לא. מי אמר לך את זה? רגע, אני חושב בטוח שהטלתי רדי אקשן. למה אתה מופתע? מיינסליבר, זה מה ש... למתי המיינסליבר? לברגע ש... רגנר תוקף. נראה שאני זוכר, זכור לי זה, אבל אם אתה לא זוכר אז... אני לא זוכר, בכל מקרה כולכם לפניו, אז... מה דסטיני עושה? הבלייד אוף שדו זה? שדו בלייד? שדו בלייד? כן. אוקיי, פאונד איט. שדו בלייד וגרין פליים בלייד. אני חושב שסכמנו שגרין... אמרנו שגרין בלייד עובד על שדו בלייד או שלא? כן, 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 כן. אתה אמרת שזה מספיק. כן, סגרת איתה שזה מספיק טוב בנשק ו... ויש לו שווי של הטלת לחש מקודם, או משהו כזה. אז זה מעל. אוקיי. קומבו חמוד ואין לבטל אותו. זה אכן קומבו חמוד, אבל הוא כן... נו, יש דרשם סיומות ללחש, אבל פאק את. אוקיי. הקטע זה שאני צריכה להתקרב אליו, האם אני יכולה לעבור בין רגנר לשיר? ולהגיע לכאן? זהו, זה משהו שחשבתי עליו כשעשיתי את העריכה של כל הדברים. אם את עוברת דרך בעל ברית, הוא יעשה מה שהוא יכול כדי לזוז לך מהדרך. אם את עוברת דרך אויב, הוא יעשה מה שהוא יכול כדי להיות לך בדרך. אם את עוברת דרך מכשול או גופה, הם פשוט שם. אז זה נחשב דיפיקולטי ריין. אוקיי, אז הם יזוזו. אתם תזוזו? כן, זאת אומרת, אין להם שום סיבה להפריע לך. Nobody shoves the dwarf. די... בטעות, כל כך חיים אותו צריך למוך ולא רואה, ומזיזה אותך הצידה. היא זריזה יותר ממך, ברגע שאתה שנייה לא מסתכל לכזה...
ביניכם. אין בעיה. אוקיי. That is a shadow blade. That's green place measure template. Okay. למה? לגרין פליים בלייד? כן. או שיט. כן, את יכולה לכוון עוד על עוד מישהו שלידו, אבל אין עוד מישהו. אוקיי. אוקיי, זה מוזר שהוא עושה את זה. אתה זוכר שאם אתה לחש כך שהוא יהיה targeted damage ויהיה שני דמג'ים, אחד למטה ראשונה, אחד לשנייה? לא הגדרנו איזושהי פעולה בשביל זה? לא, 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 כתבנו מחדש את החישוב של איך הלחש עושה את הנזק, אז צריך לעשות את זה מחדש. של גרין פליים בלייד? כן, כי במקום שיעשה area of effect, לעשות לחצן כאילו דמג' רגיל למטה ראשונה, אל תמד דמג' זאת מטרה השנייה. כן, target... כן. One creature within 5 feet. זה נשמע יותר הגיוני. כן, תיקנתי את זה. אז רגע, הוא עושה... כמה נזק הוא עושה? פשוט 5? 5? מה? איך יכול להיות? כמה היא גלגלה את זה? אני לא רואה את זה. תקוף 8? פיין פלם בלייד. היא גלגלה 2d8. ספלקאסטינג מודיפייר. היא עושה ספלקאסטינג מודיפייר. אז פשוט נגדיר לו שזה... רגע, היא לא רמה 11? 12, ספלקאסטינג מודיפייר זה המטרה השנייה. 12, 12. 2d8 למטרה השנייה תהיה עם פלוס ספלקאסטינג מודיפייר. 2d8. 2d8 למטרה הראשונה. בדיוק. מטרה שנייה זה 2d8 פלוס 5, פלוס ספלקאסטינג מודיפייר. אוקיי. הוא אמור כבר לעשות את זה. הבנתי מה הוא עשה פה, אוקיי. אבל רגע, מה עם ה-Psychic Damage? הוא עושה Cantrip Progression, בסדר. אוקיי, זה אמור להיות בסדר עכשיו. בוא ניפטר מהטמפליט. Psychic Damage לא רואים שיש לו השפעה, אז... אופס. Psychic Damage. יש 9 Psychic Damage. כי אני רואה שירד לו 12... שזה ה-4 פלוס ה-8, כן. אז עשית לו טארגט כשהתקפת אותו עם גרין פליים בלייד? לא, טארגט את מייסלף. אז לא. אבל 20 פוגע, אז הוא יחטוף סייקיק דאמג'. אוקיי. הגרין פליים בלייד עדיין רוצה שאני אבחר מטה. פאק איט. נתנו, טוב, זה לא נותן לי לבחור מטרה באמת. אז... אבוס. עדיין לא מעלים את האפקט. זה מה? עדיין לא מעלים את ה... אבל זה לא... זה לא סיפור, לא משנה. קיבלתי את האפקטים, אבל בסדר. מה אבוס עושה? איך על הגישה ש... למה? הבנתי עליו. כן, במסדרונות יש אור. לכן יש לכם אור בפנים. מי אינטליג'נס סייב? מה? איך? כמה? למה? מיינדסליבר. אוקיי. It fails. כן, סאבסטרקט מודיפור פום נקסט סייבינג ת'רור, אוקיי. זהו. אז שיר? תגידו רגע, גרין פליים בלייד, לפי מה שאני קורא, הוא לא רק עושה נזק למטרה שנמצאת ליד המטרה הראשונה? כן, אבל אנחנו... כן, מי... דבר שם כן, מרמה 5 ואתה כבר 11 ומעלה, אז עושה נזק למטרה המקורית וכרגע אין מטרות, אין מטרות נוספות שהן enemies, אז אנחנו לא מתייחסים למטרה הנוספת. בסדר.
סקורצ'ינג ריי זה 3 קרניים פלוס קרן על כל רמה, בוא נוודא. איבל בסטר. אז זה 6, כן. בוא נעשה סקורצ'ינג ריי מרמה 5 של הבחורצ'יק בקוויקן. אאו. אאו. 2. 3. אני נראה לי שסתם השתמשתי בקוויקן, לא נורא. 11 לא פוגע. 4. ו-5. לא. זה אחד אחרון אני מניח? לא, זה סביר. לא, זה קוויקן, אז עכשיו אנדריץ' בלאסט. אה. רגע, באיזה דרך אתה תזף? 5. אוקיי. רגע, אז יש לי עוד אחד, יש לי עוד קרן. רגע, לא? כן, 3 ועוד 3. רגע, דרגה 5? כן, כן, יש לך עוד אחת. כן. 12 לפגע. לא נורא, אז אנדריץ' בלאסט ראשון היה. ושני. ויש עוד אחד אחרון. אבל הוא מת. Yeah, that was... רגע. מה הרג אותו? איפה זה היה? כן, 15 שעושה force damage. לא! לא עשית force damage. כן עשית? ואיבדת את כולם ואיבדת את הקישור. נהדר. שנמשיך. אוקיי. אנחנו עדיין בנישיטיב? רגע. מאיפה הגיע פורס דמג'? הכל התבלגן לי. אוקיי, עכשיו אני רואה. הקרן האחרונה החטיאה, ואז היה פורס דמג', כן? אני שמתי לב נכון, או ששוב כולם התנתקו לי. סקורצ'ינג ריי הוא הלחש הכי חזק. אוקיי, אינטרנט שלי שונא אותי, אז... אז שיר הטילה סקורצ'ינג ריי דרגה חמישית ולכן 6 קרניים ואז עוד אלדריץ' בלאסט. זה עוד 3. עוד אקן. כן, ונראה לי שהקרן הראשונה של האלדריץ' בלאסט הייתה מה שחיסלה את הארפד הזה, וזה היה באמת מין כזה... היי, אתם הדמיוניים, ואז וכזה, באמת כזה של דם ואבק על הקיר. מסכנה, רציתי לשמוע את הסיפור של הדווקא. ערן? קודם כל, זה השלב שבו מתיו מרסר לוקח את הדף דמות ופשוט גוזר את כל הבקסטורי שלה, את כל הדברים. כן, אנחנו מצפים לך להיות כמו מתיו מרסר. אקזקטלי. לא כמו קודם, מתיו מרסר אקספיריאנס. You're not getting it. אוקיי, אם זה היה, אם זה באמת הייתי קורע את הדף עם הסיפור רקע, אז זה היה דף בערך כזה גודל, תדמיינו את זה. היה שם, לא הרבה, אבל היה שם. אוקיי. ערן, אנחנו עדיין באינישטיב? זה לא נסגר? לא, אני רואה את הקורסלה. זה היה אמור להיגמר, end, no active combat. איזה תקור. כן? יכול להיות שזה לא ידחה לך? לא יודע. אתה ונכנס, אז... אוקיי. רגע, אבל ערן, האבק שהוא נהפך אליו, זה לא האבק שראינו פעם שהרפדים נהפכים אליו ואז הם הופכים לעשן? לא. כש... אתה יודע מה גלגל religion, you religious MFR? אוקיי. religion. ובוא נראה... הדבר... בליינד GM רול משום מה, אז אין לי מושג מה... יופי, נהדר. אמרנו בגלל האינט... ערן? כן. ערן, תעשה לי קיק מהשרת. לעשות לך קיק מהשרת? אני לא יודע אם אני יכול, אתה לא נמצא פה. אוקיי, לא, זה עכשיו זה ניתק אותי, יופי. כי לא יכלתי להתחבר כי זה אמר לי שאני מקובב. רגע, אז לרגנר יש פרופישנסי ברליג'ן אבל מינוס אחד אינטליג'נס. מה? לא שמת את הזה שלך?
לא, כי היינו צריכים להילחם, זוכר? וכשיש את המצב של הלחימה, ויש זמן חשיבה, יש זמן לשמור. לא מצליח להתרכז בתנאי לחץ. אז למיטב ידיעתך, כשהפנים מתים, הופכים לאבק. שייץ. Very strange. טוב, אנחנו יודעים שזה ערפד? זה שאלה אחרת, כאילו, אני חושב שהבנו שזה undead. האמת, זהו, זה עוד שאלה טובה. אנחנו לא באמת יודעים שזה ערפד. אין קרקטר. כן, אבל יש דברים שהם כאלו חלק מהפולקלור שאפשר לתת לכם שסביר להניח. זאת אומרת, הוא היה חיוור, ו... אוו, שיט, שכחתי משהו, עשיתם לו רדיאנט דאמג', אז ראיתם שרדיאנט דאמג' משפיע עליו בצורה רצינית וכן, הוא פשוט עשה פוף לאבק כשחיסלתם אותו, סביר לי שזה הערפד. הבנתי. אוקיי. וכמה זמן לוקח לערפד להפוך לאשן? כי בפעם הקודם זה היה די מיידי, אני חושב. אין לך מושג. אבל פעם הקודם זה היה מיידי, נכון? אני לא יודע להגיד לכם מה אתם זוכרים. אתה רוצה שאני אגלגל היסטורי? מישהו זוכר? מישהו רוצה להגיד בביטחון? או שאני אלתר? אני זוכר שכאילו כן, אחרי שעבור... אחרי ש... שיר, לדעתי, השמידה, הוא הפך ישר לאבק וחזר לזה שלו. לא, מורדין סייד. לא, הפך לאשן. הפך קודם כל לאשן. לא, לא, מורדין סיים את הסופי. תקשיב, קודם כל, הרגנו את הערפד, הוא נהפך לאשן, ואז האשן עבר למקום מסוים, לקבר שלו. נכון, ואז מורדים. ואז בקבר שלו הוא חזר, אני באמת הוא לא חזר להיות עדיין לזה. אבל כן. אחרי שהרגנו אותו. אז זהו, תודה אליו. זהו, זה היה מיידי, ועכשיו זה לא קורה. דמפיר מסכן. רגנר מוציא את המסכן. מוזר מאוד. אני ציפיתי עכשיו... כנראה יש סוגי הרפדים, כנראה יש סוגי הרפדים. הוא לא... אתה חושב שזה לא היה הצורה... מפותחת שלו? אתה מסכים איתי שהוא היה נראה קצת יותר חלש מהרגיל, אז אולי הוא... אולי הוא ויתר על כמה ימים במכון כושר של הרפדים, אני לא יודע איך זה עובד אצלהם. אני לא מסתובב איתם באותם החוגים. אולי זה תלוי מה היית לפני שהיית הרפד, אולי אם היית גמד או אלף או משהו אחר זה משנה. אם כך הוא, אני יכול להגיד לך בוודאות שהוא לא היה גמד. לא חשבתי שזה על פי ערפדים חזקים וחלשים. אז מה זהו, זה כנראה ערפד חזק או ערפד חלש. אוקיי, אבל אם יש ערפד חלש, כנראה ערפד חזק. להיפפר. אל תשכחו שהערפד הקודם היה גמד, זה דבר ראשון, ודבר שני הייתה לורונה של מוות. אז מה זה בעצם אומר? ככל שהם אוספים יותר רונות, ככה הם אוספים יותר עוצמה? אולי זה מחזק אותו? או שרונות זה משהו של גמדים ערפדים. או שזה סתם יכול להיות כמו שיש להם דרגות בצבא. אבל אתה לא יכול לדעת את הקשר האמיתי. אתה לא יכול לדעת אם יש קשר אמיתי, יכול להיות שספציפית הערפד הזה היה עם... זה נכון. בסדר, עוד נקודה למחשבה. אבל אם אנחנו רואים ערפד עם רונה, כנראה שזה ערפד שצריך להשקיע עליו יותר. בוא נסכים על זה. רגע, אבורוס, זה כמו הספר של קוריוק שכתב, שהבאת לי שכתוב שם כל הזמן את המילה קורלציה? כן, וטרנזיטיביות, ו... אוקיי, די עם הקשקושים של הקוסמים. צריכים להמשיך. קשקושי המתמטיקה. טוב, בואו נמשיך, אין טעם לבהות בערימת אבק הזה כל היום. יש לך דרך לברך את זה, או מים קדושים, או משהו כזה, כדי לדאוג שזה בטוח לא יחזור, או שאנחנו לא סומכים שזה הכל בסדר? תראו, אני יכולה לעשות פה סרמוני ולהכין מים קדושים, זה ייקח קצת זמן. אבוס, יש לך את הלחש הזה שמנקה דברים? לחש, כן. לשיר יש. אני יכול לנקות. לשיר יש, כן, תנסי אולי לנקות את האבק הזה. טוב.
רק לי זה הכל נתקע? כן. לא תקוע לי. אולי? אוף. בום, כולם יודעים. יש לי כל כך הרבה קנטריפס שלוקח לי מלא זמן למצוא משהו. Well, whose fault is that? רגע, רגע. בן אדם שכתב את הסורסרס. כמה זה הרבה קנטריפים? זה לא כמות פסיכית, זה סך הכל... זה לא אתה, יואל. 9 בומים בתור אחד. רק 9, רק 9, יואל. רק 9? בסדר. זה אחרי שתגיד 12 או משהו כזה. לא הגזמתי בזה. אז שיר מטילה פרזדיטיישן? אוקיי. אלון, רד, זה עושה משהו? האם האבק מתנקה? כן, פרזדיטיישן. זהו, זאת שאלה מאוד מעניינת. האם פרזדיטיישן מעלים את הלכלוך או שהוא מזיז אותו למקום אחר? אני חושב שזה תלוי בהחלטה של השם, לא? אני לא יודע אם כתוב על זה. מה אתם חושבים? מעלים. לדעתי הוא היה מעלים, כי אם יש לך חדר עכשיו, אתה לא רוצה שזה יפחה למקפינה בחדר, אתה רוצה שזה יעלים, אז אני חושב שזה מעלים. זה משנה את המצב של מה שאתה משפיע עליו. זה מפרק את האטומים, זה מפרק את הקשרים הקובלנטיים. זה משנה תמונת מצב. זה דיסינגריט מאוד מאוד קטן, עוצמה קטנה שמשקרה כאלה שלו. מה שאני אומר, הדרך לא חשובה, אלא אתה מגיע מתוצאה התחלתית לתוצאה סופית, בלי לעבור את זה. בוא נגיד, כן, זה זה מתנקה. אני רואה את החרטה בעיניים של אלה. הטראומות עוברות. קשרים בבלנדים, פונקציות מצב. מה אני עושה? אל תדאגי, דסטיני, את תתרגלי לשמוע את הקשקושי ממבו ג'מבו האלה. תתעלמי מהם כמוני ואת תהיי בסדר גמור. אתה לא מבין, רגלר, אני ניסיתי לברוח מהקשקושים האלה. אז... כמו שאמרתי, אל תשימי לב, הדברים האלה פשוט עוברים לי מעל הראש. טוב, אני צריך לבוא. אבל אתם יודעים שלי אין מושג מה זה אומר, זה רק כתוב בספרים שאברוס מביא לי. כן, בגלל זה אני אומר, עדיף יהיה לכולנו אם לא נתעמק בשטויות האלה בין נתבלבל לדעת. ובנימה זאת, שנמשיך... כנור של מורדין, בוא נמשיך. כן, שנמשיך? אני לא מצליח לזוז, מישהו מצליח לזוז כאן? שיט, זה לא עבד כמו שצריך. זה כתב לי נו אקט דברים וזרק אותי. אני לא יודע, אני... אתם גם רואים את הגיים פוזד הזה באמצע עם השעון המחבר או שזה רק אני? למה שאתה שפס ירוק מעל הראש? אני לא... פס ירוק, אני לא יודע, אולי זה חיזיון, אולי... יכול להיות, אני... זהו, אני סגרתי את התוכנה והתחלתי מחדש, אז יכול להיות שיש לכם סלים. או, מעולה. No active session found. עכשיו מצא לי. למה? זה עשה לי no active session, זה הוציא אותי ואמר שאין active session, ואז הצליח. אוקיי, זה שוב נתקע לי. וואו, מה קורה כאן עם... אני חושב שאני יודע מה הבעיה, אני אטפל בזה עוד רגע. אוקיי. באיזה יום תבטרו על פעם? לא, זה בגלל שעברנו גרסה גדולה, אז יש חבלי לידה. חבלי לידה, והמשתמשים לא יודעים להשתמש. רגע, אז יול, כשאתה, לא יודע, קונה מכונה חדשה ואתה צריך ללמוד להשתמש בה, אבל לוקח לך רגע, אז אתה מוותר על זה אחרי 5 דקות? להזכירך, אני עזבתי את D&D כי פאונדרי התעלל בי מלא. אני אשמח לעזור לך אם אתה רוצה. לא אוהב את התוכנות האלה, פשוט. אני חושב שזה הרבה זמן התעסקות. במקום במשחק, בקשיים טכניים. יש. אני קצת עם יואל במובן הזה, אני העדפתי את רול 20 פשוט כי הוא יותר קל לשימוש. אני חושב שהוא הרבה יותר קשה לשימוש, אבל בסדר. הוא בהחלט פחות יציב. סופר מקל? יש דברים שהוא סופר מקל, אני לא אגיד שלא. פאונדרי, יש דברים שזה ממש מקל.
כל החישובים, לארגן מלא דמויות, לעשות זה, לשעם, זה מקל בטירוף. אוקיי, תתחברו חדש. אולי... צריך להריץ מלא יצורים, זה מאוד עוזר. מצד אחד, אני שומע אתכם בכמה וכמה מפגשים, ואני זורק מספר, אוקיי? 30% מהזמן, זה בעיות טכניות. אני לא יודע אם זה 30%, כאילו בדרך כלל... תלך תסתכל על הסרטונים שלכם, זה המון זמן התעסקות על תוכנה. אני לא מסכים, אבל בואו נמשיך. אוקיי. עכשיו זה רק איתן. כן, אני מנסה עכשיו שזה איתן. אני מניח ש... אני הבנתי שאתם רוצים לרדת למטה לחדר הבא. כן. כן. אוקיי, אז אני אניח שדסטיני ורגנר נמצאים שם ופותחים את הדלת. כן, כן, אני ודסטיני הולכים... בוא נתת לנו תיאור בינתיים. בדיוק, זה מה שהתכוונתי. אז דסטיני ורגנר פותחים את הדלת, חדר לא נורא רחב, די מאוד ארוך, הרצפה מכוסה בארונות על גבי ארונות קבורה. עד כדי כך שהיא נחשבת difficult terrain. וכן, סימנתי זה כדיפיקולטי רעים, ייי. חלק מהם במצב יחסית סביר, חלק מהם נראה כאילו חלקים שבורים מהם, או אפילו התפוררו מגיל מבוגר. כמה בכל מיני מצבים, ואתם רואים בנקודות מסוימות, או פשוט ערימות של עזק. זה החדר שראיתי, איך קוראים לו? ברח לי השם כי עבר חודשיים. אבל איך קוראים לו? ערן, אני לא יודע אם זה היה מתכנן לקרות, אבל ראיתי את הדמויות של הערפדים ואז סימנתי אותם מהחבר, הם הפכו לכתמים של דם. כן, הוא מעדכן את הייצוג שלהם, אמורים להיות כתמים של דם. אמורים להיות כתמים של אבק, אבל... לא, אבל הייתי אמור לראות שזה ערפדים? כן, לא בטוח, כי ראיתי קודם את הדמות ואז... כן, זה גושי אבק. אוקיי. טוב, מגניב. איך קוראים לה... רגע, חבר'ה, איך קוראים לה... לפייטר שהיה איתנו תקופה ארוכה? גמד. היה איתנו גמד פייטר שהיה איתנו. אתה מדבר על הבחור המשוריין דרק? דירק? לא. בעצם אני לא הייתי שם. דירק זה לפני שנים. אני אפילו לא הייתי שם, אני לא יודע מי זה דירק. חודשיים בזמן אמיתי, אני זוכר אותו. היה גמד. אני זוכר אותו. כן, כן, נזכרתי. כן, היה לו שם של מכה כמו וואק, או יאק, או משהו מוזר כזה. אני לא מוצא את השם שלו. תקשיב, זה היה שם של... היה לי כל שם שנשמע כמו כשאומרים מכה בקומיקס, טראח, בום, טוואק. סניקט, סוויפ. טוואט? טוואט, טוואט. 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 W-A-D. כן, סוואד. כן, סוואד, בדיוק. טוואט. אוקיי, אני, רן, אני עולה על המטטה, אני מסמן לדסטיני, אז שנחקור את החדר. אני רק מזכיר לכם, ראיתי פה את וואד, אז כאילו לפני כמה ימים, אני לא יודע כמה זה רלוונטי, אבל... אנחנו נפקח עין לקראתו, אז אני מחכה שדסטיני תעלה על המטטה, ואז אני קצת עולה כדי שנהיה מעל הארונות קבועה בזמן שאנחנו מתקדמים לחדר. אם יש פה ערפדים, אל תשכחו שהוא גם יכול להפוך לאחד, ואז אולי צריך לחסל אותו. אוקיי. בשביל זה יש לנו את דסטיני. היא הוומפייר דטקטור שלנו. אני מגיע באחד לכאן, להסתכל, לבחון את האבק הזה, או לראות מה אני יכול לדעת על זה. תשתמש ברגליים שלך עבורס. אבל הגיים פוז. לא, לא. הוא לא. לא מסתם. אוקיי. אוקיי, אני מתקרב לערימת אבק ואני מנסה לבחון אותה עד כמה טריה או חדשה היא נראית לי. איך אתה בודק טריות של אבק? תואם אותו, אתה יודע, בודק את ה... עד כמה הוא... אתה יודע, אתה בודק עד כמה הוא גושי, אם הוא הצטבר, אם הוא לא הצטבר. I named war for more than spirit's sake.
אני... אני רוצה, אני מדגים לך. אני מדגים לכם רגע איך אתם מודדים. אתם לוקחים את האצבע, מעבירים אותה. לא! ואז מסטיפים. שורה טובה. אתה כזה יהיה. אז הם רוצים מיקרוסקופ, שלום, פול סייז, הוא מתחיל לבחון את אותה. אתם מחפשים את הגלי הרוח על האבק, יאה. שנייה, ואחרי זה לזה אתה עושה לזה תיארוך פתות פחמן. תגלגל סרווייבל בחיסרון. אוקיי. לא מאמין שהשנפה של אבק לא עובדת. אולי זה כן, אנחנו נראה. חיסרון זה אלט. אה לא, זה היה קיפ היי, זה היה אמור להיות קיפ לו, אבל... כן. אז תוריד לזה 3, זה... עדיין לא רע יחסית, זה 14. זה 14. שנייה. אז... כן, מכיוון ש... זהו, אברוס יכול לעדכן אותך בזה שהוא... במה שהוא ראה, ש... ואתם גם יודעים שסוואד עובד עם פטיש, אז הדאסט ספלאטר מתאים באמת כאילו מישהו פוצץ אותם עם פטיש, ואפשר לראות באמת קצת סימני תנועה ושקיעה של האבק שעל הקיר, אבל לא הרבה. אתה מעריך כמה ימים. סוואדל הב בינד היר. הוא השאיר את תביעות הפטיש שלו כאן בכל מקום. עכשיו אני לא יכול להפסיק לחשוב על זה, כי השם שלו נשמע כמו... זה שמה? הבנתם? השם שלו נחשב כמו... נשמע כאילו... כאילו זה קומיק שמישהו עושה... עם כל הכבוד, אני לא קבעתי את השם הזה. שמעו, לגמדים אין תביעות רגליים, יש להם תביעות פטיש, והתביעות פטיש שלו כהנים בכל מקום. אין להם תביעות רגליים, מרחפים באוויר, כן. אני מסתכל על המטפים ששנינו כרגע יושבים עליו. תגיד, נראה לך יש פה משהו מעניין בתוך הארונות ביניהן, מתחת? אני אעשה... אני חושב שאני עדיין עם הדיטקט, אני לא בטוח, אבל אני חושב שעדיין כן. אם לא, אני אתחכה 10 דקות ועטיל דיטקט. סודי? אולי משהו סודי? אוקיי. אם אתה מחכה 10 דקות, אז אני אטיל גם את הריצ'ואל שלי. שזה? אז רגע, תן לי רגע לעשות בדיקה, אתה רוצה, אתה יכול להטיל בינתיים, אני אעשה את ה-Investigate. אוקיי. Detect Poison and Disease. אוקיי, אתם לא צריכים להניח את הטמפליט בשביל זה. I don't know, זה הציע לי, אז אמרתי יאללה, אני אתראה. אז כל הדיטקטים האלו, אל תתרחו. אלא אם כן אני אומר ספציפית. מגלים הכל בקיצור, סורקים את הכל, רעל, קסם, כל דבר. כן, שים סיכה, רעל, קסם. תרמית. אנחנו לא ב... נגמר האור. לא, אני חידשתי את הכפתור כי זה לא ראיתי אותו פולט את זה יפה. אוקיי, כן, תעיף את זה. אוקיי, אז אני חושב שזה קורה ככה. אברוס מתחיל בלחפש. כן. אברוס שם לב די מהר לארון אחד שנראה לו שונה. איך הוא נראה שונה? איך הוא נראה שונה? כן. מה מושך לאברוס עין שם? זה פאקינג נאט 20 באינבסטיגיישן. זה לא איך הארון מונח, זה כאילו... הארון כאילו שוכב, אבל זה כאילו... יש מרחב מסביבו, כאילו משהו כזה קצת יותר חופשי מהאחרים. כן. ו... בארון עצמו, ומה על הארון תופס לאברוס? סרטוטים, זה כאילו... הארונות הם כאילו בדרך כלל, כאילו רובם, אני מתאר לעצמי, הם כאילו יותר ארונות פשוטים. והארון הזה כאילו מנסה להיראות פשוט. אבל הוא מסוטט יפה מדי. אוקיי, הוא לא באיכות משמעותית גבוה יותר, אבל בעוד באמת אפשר לראות שכל שאר הארונות סוג של זרוקים לפה ולשם, איך שהיה למישהו נוח להניף אותם באותו הרגע,
הארון הזה באמת נראה כאילו, יש מבחינתו קצת, מסביבו קצת יותר מקום, כאילו הוא יותר נועד להיות נגיש, ואחרי נראה כאילו התייחסו אליו יותר, זאת אומרת, לא דרכו עליו ככה סתם, כשאנשים עוברים פה. אתה ניגש אליו, ואני חושב שאתה קולט את זה אחרי דקה או שתיים, אתה ניגש אליו ואתה פותח אותו, ובפנים על מה שנראה כמו ערימת אבק או אפר ובגדים ישנים, יש מוט כסף, שנראה כאילו רק עכשיו יצא מ... קוראים כשמכינים משהו ממתכת, יואל. הוא מבריא, כאילו מלוטש. כן, הוא רק החידה כאילו אחר כך שם מליטוש מוט של כסף בערך בגובה של, בערך באורך של מטר, כשבצד אחד יש לו משהו שנראה כמו ראש של מפתח מסיבי כזה עם כמה שיניים, והוא באמת נראה כאילו אתה יכול להניח את זה והמוט יכול לעמוד על זה, ולצד השני יש שפיץ קטן שיוצא ועליו יש מה שנראה כמו תבנית מאוד פשוטה ודקה ופלימזי של מפתח, כאילו זה רק נועד להיות כזה סטנסל שאתה כדי לצייר מפתח על דברים. אוקיי. Okay. ערן, הדבר הזה נראה תואם לחדר שראינו מקודם, לדלת שראינו מקודם שהיה צריך מפתח ולא היה לנו? הוא לא עונה. אני מעלה את התוארה הזאת. זה בוודאי פותח את הדלת שנתקלנו בה קודם. היה נורא נוח. טוב, מלכודת, אני אחפש מלכודות. איפה אתה מחפש מלכודות? איך אני מחפש מלכודות? איפה אתה מחפש מלכודות? בארון, תוך הארון. אתה עדיין לא נגעת בכלום. לא, לא הרמתי את זה עדיין. גלגל אינבסטיגיישן. עושים את זה כאילו ראייה, אז אני חושב שאני, אז אני יכול להטיל את זה ביתרון בגלל המשקף. אוקיי. זה לא היה יתרון, למה זה לא יתרון? לא, אלט? כן, זה אלט. לחצת אלט? בעצם לא. נראה לי הריטשול שלי זה צריך לשמור קונסנטריישן. גייד? כן, אתה צריך קונסנטריישן. בסדר, 19. תן לי רגע. אוקיי. שום דבר פה לא מושך את תשומת לב שלך בתור סכנה מיידית. טוב, נראה לי זה בסדר, אני ארים את המטה. אתה מרים את המטה, אני חושב שאתה אפילו מעביר אותו יד כדי לנקות את היד השנייה מהאבק והאפר, ויש לך תומן? יר! תנקות. ואת המטמות. תודה. מה יש לך שיר בקרוב? איזה ריח יש לכסף? בכסף אני... אני חושב ש... היא בוחרת ריח. אתה עוד פעם עושה למשתות הגזעניות שלך? שיר בוחרת ללמות כסף ריח אורנים. אני חושב שבתור בני אדם אין לכם חוש ריח מספיק מפותח בשביל להריח כסף? ואני לא חושב שמישהו מכם יודע או מכיר יצור שיש לו, שמסוגל להריח כסף. לא הבנת, היא בוחרת ריח אורנים למות כסף. טוב, אני פשוט אכתוב, ערן, לכתוב, איך קורה, איזה מספר חדר זה? 13B. אז שיר הופכת את המטה שלך להיות עם ריח של to have that new car smell, ואותי אישי זה מחלי. מעולה. אתם רוצים שאני אלך עכשיו כבר לדלת או שנמשיך כאן? אני אומר, אם אנחנו כבר מול הדלת, בואו נראה לפחות מה יש כאן. שור, בוא נמשיך. שור. הרגע, תפילה.
החדר הזה... וואי, כרגע לפחות. החדר הזה בגובה של 20 פיט, ויש עמודים שמחזיקים את התקרה. חוץ מזה, הדבר היחידי שאתם שמים לב פה זה קורי הכביש, בעיקר סביב העמודים והפינה. והפינות. אוקיי, ברגע שאנחנו עוברים את החדר אז אני אעזור לך לרדת מהמטאטא ואמשיך. אני מעדיף לא להיות על זה יותר זמן ממה שצריך. אוקיי, אז לאן אתה רוצה להרוס לשם, לדלת הזאת? רגע, שנייה, יש פה... כאילו המרחק לחדר לא נסגר, אז אני תוהה אם יש בצד הזה מימין משהו... גלגל אינבסטיגיישן. לא, אתה לא מקבל גיידנס. הוא מוכן עם הגיידנס, ואז... נופ. אתה צריך קונטרול של יתרון. כן, יש יתרון מהמשקף, אני עושה. תן לי רגע. אתה לא עושה מספיק טוב. מוזר, גם לי זה לא עושה זה. תנסה אלט רגע. אני גם ניסיתי אלט. יכול להיות שיש בעיה בנושא הזה, תמשיך. 28. אתה לא מוצא שום סימן ל... ל... כן, לדלתות סודיות. אוקיי, שנמשיך מכאן, אם אנחנו כבר כאן? אז למעלה, למטה או... פה למעלה, פה אנחנו יודעים. דלת כאן אנחנו יודעים. אתה רוצה את הדלת הזאת. אוקיי, כאן נראה לי היינו. סגרתם את הדלת? לא היינו כאן? לא יודע, אני לא מזלת. יכול להיות שלא היינו כאן. לא, היינו... כאילו מתקדמים, לאט אבל מתקדמים. כן, אפשר. טוב, אז הדלת למטה זה הכיוון השני בחזרה. החלט שאפשר ללכת לדלת. אני אביא לך את עזרה, כי נראה לי ששכחת אותו. אוי, כן. סם גם לא כאן, אבל אני מניח שאתה פשוט ישתגר אוטומטית. כן, פשוט... לדסני עזרה משנה, כי הוא היחידי פה שדי רואה הכל. רגע, דלת נמצאת שם. כן, זה סוג של היכל מוזר עם קירות מוזרים באמצע הדרך. יש דלת בצד התחתון, בצד הדרומי של המקום הזה. יש עשן גם משמאל. אתה לא רואה את זה. יא, מטה גיימר. אני לא מבין למה זה נראה ככה, זה לא אמור לראות ככה. אני אומר את זה לאיראן, אני לא אומר את זה כשחקן. שקרן. אוקיי, אז רגע, לדלת עם השן, כן. בשן היה את זה. דלת פה למטה, מה זה השן? אין השן. נכון. יש רק יש. נהיה. טוב, אני לא יודע איך לכוון אותו שלא תראו את זה. כן. יחץ עליך, כן עבד, רגע. זה מקום טוב לראות. זה אכן חדר מעניין. התקרה של החדר הזאת, של החדר הזה נמצאת ב-30 פיט. חוץ מזה, יש קשת אבן גדולה שקועה לתוך הקיר הדרומי. הקשת עצמה נראית כאילו היא מקושטת עם עורקי זהב שמציירים תמונות של דרקונים במעוף. על הקיר מעל הקשת כתובות מילים בדרקונית, שאם אני אוכל רגע לפתוח את זה, וזה מה שכתוב שם. חוץ מזה יש מה שנראה כמו drinking fountains, הברזיות של המבוך, בצד מערב ומזרח. כל ברז נראה כמו דרקון ברונזה שרוכן על איזשהו מדף קטן ויורק מים אל תוך הדבר הזה. כן. איזה חדר זה? 16. מה כתוב שם? מישהו מזהה? רק דרקון יכול לפתוח את השער.
רק דרקון יכול לפתוח את השער. למישהו כאן יש דרקון במקרה? יש לי תופס עם שם ממש ממש דומה מהשטופל. אוקיי, השאלה היא מה מוגדר דרקון? תראה, עוד... יש קסמים שיכולים להפוך אותך לדרקון. אבל השער הזה נראה לי מוכר, אני די בטוח שכבר נתקלנו בו, אני צריך להיזכר איפה. תנו לי לנסות משהו, אני אגש לשער, אני אשים את היד על הקשת, ואני אגיד דרקון. קורה משהו? לא. אפשר פשוט. איך אומרים דרקון בדרקונית? מה, זה אותו דבר, זה יכול להיות אותו דבר כמו say friend and enter. אני לא מבין זה, מי חשב שזה רעיון טוב? זה מטופש. זה גאוני, כי אף אחד לא מטופש שהם יעשו את זה כזה מטופש. כן, אבל שהקוד כדי להיכנס כתוב על ה... אבל זה מה שאני אומר, בגלל שזה מטופש, אנשים לא מבינים את זה, זה נמצא מתחת לאף שלהם. אני לא מבין מה אתם מתלוננים. מלון? מלון. רגע. מהנקודת מבט של המצלמה אנחנו פחות או מסתכלים כשאנחנו רואים את הקצוות של הקשת משני הצדדים של היכולת תפיסה שלה, אנחנו רואים את רגנר פשוט מגיע ומניח יד מעבר לה, מסתכל ישירות למצלמה, ואז מעבר לכתף שלו אנחנו רואים את טסטמי ואבוס פשוט ככה מסתכלים כזה כששיר הולכת ויוצאת מהפריים מצד ימין שלה, ואז אנחנו עוקבים אחרי זה שאנחנו רואים את שיר ניגשת למזרקה. פשוט המים האלה כל כך טריים שזה אולי קצת גורם לך לבכות. היא מוציאה את האחבורה שלה ומביאה לו גם לשתות. אני מוציא את האחבורה שלה הוא גם כזה, ואז מתחיל ידע, הרסת את המים לכולנו, תודה. יש שם עוד אחת. קיצר, אלן, שחקנים לא יודעים לפתור תעלומות. שיר, איך אומרים דרקון? אם אנחנו מדברים על זה, אז הגישה שלי לתעלומות כאלו, זה תכלס גישה שאני למדתי מ-Uncharted, שעשיתי את זה גישה נהדרת, שהפאזל אמור להיות בלתי פתיר לחלוטין, אין לך שום סיכוי, אלא אם כן יש לך את הצ'יט קוד, את הרמז, את ההוראות המיוחדות. וגם אז, אני צריך לחשוב קצת. אוקיי. שיר, איך אומרים דרקון ודרקונית? זה לא נשמע מאוד דרקוני, אבל אני אנסה. אבא רוס, תגיד לך איך אומרים את זה. אוקיי, איך אומרים את זה? רגע, אומרים את זה ככה. אוקיי, שנייה, לא נבטאים את זה. אונטס. אוקיי, זה עכשיו קנון. דרקון ודרקונית זה אונטס. אוקיי, אז אני שם את היד על הדלת ואני אומר אונטס. אחרי פשוט רגע קטן, רגע קצר שאתה עומד שם, דרך אגב, מי זה האדום ועדיין מסמן את כולם? זה שחר. ברגע שאתה עומד שם, שני דרקונים בערך בגובה קצה הראש שלך, בצדדים של הקשת, אתה רואה, פוקחים את העיניים, ופשוט קרן שהיא כמו קון שטוח, יוצאת מעיניים של כל אחד מהם, שיוצאת מכל אחד מהם, וכזה, כולכם רואים את שתי הקרניים האלו כאלו עוברים על רגנר, והעיניים נסגרות. אתה לא דרקון, רגנר. אוקיי. רגנר, אתה לא יכול לדבר דרקון עם היכולות שלך? יש הרבה דרקון עם היכולות שלי. האמת ש... רגע... יש קסם כזה כן, דרגון ספירט, אבל אני חושב שזה רמה 7. זה היי לבל ספל. אם אני זוכר, נכון. לא, לא זה... אם רק היו מקשיבים ליואל ולוקחים...
סייד דרגון ולא אימפ. פסודו דרגון. אפשר לנסוח רק עם אימפ. סמון דרקוניק ספיריט זה דרגה 5. אברוס קאסט את. אברוס האביט. כנראה שאין לו את זה, אבל אנחנו נקנה לו מגילה, אנחנו נקנה לו מגילה. שיר, עד שתית מהמים אולי תנסי את. ושיר כזה של אברוס, איך אומרים אני דרקון תפתחו בדרקונית? גם כששיר מתקרבת העיניים נפקחות שוב כזה ונסגרות שוב. אני לא חושב שזה... אני יותר מ... אני יותר מדי צללים בסלסטיאל כדי שזה יפעל לי. סמיק דרקוניק ספירט, כמה 5, וזה צריך... an object with an image of a dragon. ששווה 500 גולד. אוקיי, זה מאוד פשוט. אתה לוקח פיסת אבן, אומר רגנר, פסה לי בבקשה דרקון, ויש לך אימג' אוף דרקון. יש לי 500 גולד. שנעשה איזו 500 מטבעות זהב, ואתה אומר לי, פסל מהם דרקון. כמה המזרקה היפה פה? אתה יכול להשתמש בה? אולי כמה המזרקה הזאת שמה? רגע, האם ראשי הברונזה נתיקים? ערן. מה אתה מנסה לעשות? מה שהוא מנסה לעשות? שיר מנסה לראות אם ראשי הברונזה מתנתקים, אם מנסה למשוך אותם. גלגל אתלטיקס. אהה, אין סקיל ששיר טובה יותר ממנו. 3. וואו. אז אני חושב שזה דווקא אנחנו רואים את זה בנקודת מבט של דסטיני, שככה מסתכלת על שיר, תופסת את הדרקון, שעדיין משיך לשפוך מים לתוך הגן הזה, וכזה... וכזה... וזה לא זז. אני אגיד לכם מה, אני חושב שזה קומה 15 הדבר. זה קומה חברים. כן, מצאתי! שער ציפורי! בקומה 15. זה מוביל לך קומה 15. איך אתה יודע? שער ציפורי. רשום לאלון בפתקים. רק דרקון יכול לפתוח את השער. אוקיי, אז זה מקום שכבר היינו בו בכל מקרה. כן, אבל זה טוב שאנחנו יודעים איך להגיע לקומה 15. אז רגע, אני ארשום לעצמי קומה 15. אוקיי, ארשום גם לאמפה. בואו נחזור, אנחנו סתם... כן, בואו נחזור. סתם בפקות. רגנר, לא רוצה להיכנס... הנה, בואו נעקוב אחרי רגנר. קדימה, רגנר. Follow me, follow me. And I will lead you to the promised land. אני רק מבקש שאני עם פינג ממש גבוה, אז לוקח לי הרבה זמן. כן, אני יודע שהרשעת איתי את הכל בסדר גבור. תעשי שהולך פה חינת רגנר. היי, לא צריך לעבוד אישיות, איפה תניח חוץ מזה עם המטטה יותר מהיר מרובכם? לא צריך לעבוד אישיות, אלא אם כן זה נגד שיר או מגיע ממני. זה מה שאתה אומר. לא, גם זה לא. גם זה לא. רק לי מותר ברמה העקרונית, אבל כן. האמת שכן, זה בדיוק מה שאני אומר. אוקיי, פולו מי, לא להתפזר. אתה הולך מהר מדי. אולי אני פשוט... שיר, איך לא בכושר? אולי אני פשוט אכבה את הטמפלייט שאתם לא אמורים לראות. אוקיי. הנה. אוקיי, מה מתחבא מאחורי דלת מספר 1? תמתין רגע שם. הא, הספקתי לעשות את זה לפני. I'm glad you're happy. אוקיי, בוא נכניס רגע את רגנר כדי שהוא יוכל לראות מה קורה פה. אוקיי, החדר הזה חשוך. מה שאתם רואים, המסדרונות, יש בכל כמה מטרים על מדי קיר, יש לפיד שהוא נראה כאילו עשוי כנראה מאיזשהו דארקווד כזה או אחר, ואפשר באמת לראות שהציפוי שבוער הוא איזשהו נוזל צמיג שחור שהדביקו עליו, והלפידים בוערים באור סגול. וכשאתה נכנס לפה,
אז אתה רואה כלים ותיבות וחוויות של של החומר הזה, פחות או כל מה שצריך בשביל להכין את הלפידים האלה. תבניות, פשוט לפידים שנראים כאילו הם בור... מכיר את ה... אם נשחק את המיינקראפט, מכיר את הלפיד שבא מתחת למים? אז כזה רק סגול. הבנתי. אוקיי, אני רק אזכיר לך שעדיין יש לי את ה-Detect Poison and Disease Spell. אז מבחינתך התוכן של החוויות. או מה, הוא פויזן או שהוא דיסיס, או שזה לא אומר לי מה, זה רק אומר לי שזה או זה או זה. בוא נראה מה כתוב על זה בדיוק. זו שאלה טובה, אם זה אומר לך... You can sense the presence of location of poison, poisonous creatures and diseases within 30 feet. You also identify the kind of poison, poisonous creature or disease in each case. כן, הדבר הזה יעשה לך קלקול כיוון רואי. אוקיי. אז אני אומר לכם את זה, לא אמורים לאכול את זה. זה פחות יותר צריך להתעד, אם היית חושב על זה, היית שם על זה כתובת של נא לא להסניף את הפלסטיק. בוא נחפש ביחד אם יש פה משהו שקופים בקופסאות. זהו, אם זה צריך להגיד משהו זה רע, אבל זה לא לגמרי רע, זה יותר חומר לא טוב. אל תאכל את זה. חומר מסוכן, בקיצור. יש פה משהו נוסף חוץ מהחומר הזה, רן, או שאנחנו יכולים, כאילו, זה באמת ארגזים עם דברים שאנחנו יכולים לחפש? כלים, חתיכות עץ, גם, נו, רצועות בד, חביות וקנקנים מלאים בחומר השחור הזה, ומקום לעבוד. החומר השחור הזה, הוא נמצא בחביות אטומות כאלה? כן, למה? כן? אולי ניקח אותו איתנו. זה אומר שיכול להיות יעיל, אני חושב. אתה רוצה לקחת אחת? כן, במשחקי מחשב הייתי לוקח. אבל פה יש לנו אינקמברנס. בדיוויזית הייתי זורק הכל על הספינה, הספינה שלה הייתה מחוצצת. אני מציע שניקח איזשהו קאד אחד שאני אוכל לבדוק את החומר הזה, הוא נראה לי יכול להיות מעניין למחקר עתידי. ואולי יוכל לעזור לנו. אני אחקור את המקום בשביל ריב סודים. שור. סים, אני יכולה לוודא שלא יישאר שום דבר מהחומר הזה במקום. לא, למה שנרצה זה? רגע, מה זה ה-investigation הזה? לחפש האם יש פה תאים סודיים או משהו כזה. לא, אתה לא מוצא שום דבר מנגנון נראה לעין. אני לא רואה פה. זה חדר שלא יישב לנו לנוח בו, אמת. שור, אז נוסיף קאד אחד כזה לפורטבול הול? מה אני עושה? קאד זפת מקומה 18 זה? אנחנו קומה 18 וקאד עם אוכל. איזה חדר זה? חדר 14, מי מרים את הדבר הזה? הפורטבול הול. ערן, זה קאד זפת מקומה 18, חדר מה? 14? 14, רק... זה לא זפת, זה משהו אחר נראה לי. זה אוכל מקולקל, לא? אתם יכולים להגיד לכל הזה זפת. אבל כן, מי שמרים את זה, זה כבד. זה... מה, יש לנו את זה? זה בערך לקד כזה זה בערך איזה 20 קילו. אוקיי, טוב, לפורטבול הול. וופ! אני די בטוח שהגמן מרים את זה יחסית בקלות, הוא שריון כבד. כן, אבל אני, אם אפשר לשים בפורטבול הול. Just saying. אתה יכול להרים את זה. זה כן. Just saying. זה אני מרים ביד אחת. איפה מידנייט? למה? החזקה העוצמתית. אני זוכר איך היא ניצחה את אבריל החזקה והורדת ידיים. כן, זה סצנה שלא נשכח בחיים. עדיין בטוח שהיא בעצם הרבה יותר חזקה ממה שהיא מראה ביומיום, מדי. אוקיי, תמתינו רגע, אני צריך לוודא משהו. איך עושים? אוקיי. אוקיי. עושים טיפיקי בשלושה צעדים פשוטים.
כן, זאת השאלה הכי חשובה. Fireball on your goo. Close the door. אוקיי, אתם פותחים את הדלת לחדר המוזר הזה. כבר מכאן אתם יכולים לראות שהוא כמו מסדרון, רק עם כזה גומחות בו. גם פה הערפל הוא לא סתם, הוא לא רק על הרצפה, הוא מכסה, ממלא את כל החדר, וגם פה הוא הוא באמת מסתיר קצת כמו ערפל ולא נשפך החוצה. התקרה אתם כן יכולים להעריך בגובה של 30 פיט, ויש תומכים מעץ שמחזיקים אותה. וזה מה שאתם יכולים לשים לב מכאן. מה אני שם לב מכאן? כן, דסטיני בוי. אנחנו ערן, אנחנו מגדירים שאנחנו מתקדמים ביחד, בסדר? אוקיי. ערן, יופי, אז אם משהו קורה, אתה תדע שאנחנו אמורים להיות ביחד במבנה ה... אוקיי, אז בואו... צעד של סוס. בואו נעצור רגע פה, כי בקצה של החדר שאתם מתחילים לקלוט עם הראיית חושך שלכם, יש ערימה של, מה שנראה כמו אבנים והריסות, הריסות מאבן, ו... וזה כל מה שאתם יכולים להעריך מזה כרגע. אוקיי. ושיר עברה את הדרך, את חצי החדר, אז זה מה שקורה. אני לא הספקתי אפילו לזוז. ההגדרה הייתה זה שהסדר זה שיר מאחורי הדסני, מאחורי אבורוס ולידה רגנר, אז זה בסדר. ויוצא לנו את זה. אוקיי. איזה פיצוץ חטפנו. כן. אתם הולכים, אתם הולכים, ואז שיר פשוט עוצרת. The fog overwhelms you. את לשנייה לא רואה כלום, עד שהוא מתפזר קצת, ואת רואה שלד. שלד עומד, לבוש בשריון קל, ויש, והעיניים שלו נוצץ, ה-eye sockets שלו נוצצים באור אדום. סליחה, הוא לא עומד, הוא יושב על כס מאבן ומסתכל לכיוון שלך ישירות אלייך ואומר, האם זאת המורשת של ונרק מונסטר? מלך הצל נידון למלוך על ההיכלים חסרי הירח האלו, לגרש מתנגשים, קוסמים מטורפים ורוחות של המתים העתיקים. האם זה כל מה ששאר יש להציע? כבר היה לי מספיק מאפלה ואובדן, חברי הוותיק. ואז הוא פשוט נעלם בתוך הערפל, ואת חוזרת לבה שאת נמצאת. חברים, אני חושבת שיש פה שלד אינטליגנטי. לא טוב. נכון. אבל זה היה נראה, אבל אני חושבת שזה פעם היה כס מלכות, אז אולי יש פה משהו מעניין. לא, כשאתם מתקרבים לערימת ההריסות האלו, אתם יכולים לראות שהערפל באזור הזה קצת מסתובב בעדינות סביבם. ערן, אני יכול להסתכל על החברים האלה ולהבין... ורגע, ופחות רק כשאתם עולים על הבמה הקטנה הזאת, מתוך ההריסות האלו יוצא דרקון. נראה כאילו עשוי מערפל וחשיכה, וויספים של חשיכה פשוט נפלטים ממנו. הוא פוער את הפה שלו ושואל לכיוונכם, אני רוצה שכולם תגלגלו wisdom save. Oh no, not wisdom save. יש לי בזה proficiency, בוא נראה את עצמתי נכשל שוב. לא, וואי, לא נכשלתי בזה. ואפילו שכחתי את הבונוס של דסטיני. גם אני שכחתי את... שכחתי את הבונוס של... גם אני שכחתי את הבונוס של דסטיני. כולנו שכחנו את הבונוס של דסטיני. We are very wise. אז כן, הוא לא מצליח
אתם, you are grizzled veterans, הדבר הזה לא מפחיד אתכם, אפילו גורם לכם לקפוץ ואתם קולטים מהר שזאת אשליה. היה כזה בחדר הקודם עם הערפל, אתם זוכרים? כן. אירן? כן. אני רוצה להסתכל על האבנים ולראות אם הם באמת היו כס מלכות או שהם היו משהו אחר. אני מזכיר לך שאני גמד, ארכיאולוג ומאוד מלכות. וסטון מייסן, אם אני זוכר נכון. באופן עקרוני כן, יש לי גם סטון מייסן. אז גלגל את הסטון מייסן שלך עם אינטליגנציה. אוקיי, אני חושב שזה נעלם. מה? באינבנטור שלך למטה יש טולס ולא שמת לך, ואין לך סטון מייסן ריטול. אז פשוט תגלגל את האינטליגנציה שלך, נוסיף לזה 4. רגע, אז זה בלי פרופישנסי? לא, זה עם. אז האינטליגנציה זה בלי פרופישנסי. לא, אבל יוסיף 4, יוסיף 4, נוסיף לתוצאה 4. אז שחר, תלחץ על סמל של הקביעה שעושה מחשבון, תלחץ אינטליג'נס, בלו ופרופישנסי. אינטליג'נס, אביליטי צ'ק, נכון? פשוט אביליטי צ'ק. כן, לפי הערתך, אנחנו ככה רואים את רגע מסתכל על זה וקצת ככה המשוואות הארכיטקטוניות מסתכלות לעשות בפרצוף ואנחנו רואים מין אשליה תצוגה תלת-מימדית כזה של האבנים כזה עולות, חוזרות למקום ובונות מזה כס מאבן. יופ, זה בהחלט היה כס מלכות. אוקיי, בוא נמצא את האוצר של השלט של מונס, מונס, מון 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 משהו שלא היה. מון מון. מון מון. בוא נחפש אותו. טוב, בוא נתחיל לחקור פה. נתחיל לחקור גם את המקום. בטח חכבי משהו ליד הקסט שלו. אני אשב ואני אעשה דיטקט מג'יק 10 דקות. רגנר, אם אתה רוצה לעשות לעצמך גם כדי... אתה פויזן עוד פעם, שור. דיטקט מג'יק ו... האם הדבר הזה מג'יקל? זאת שאלה מעניינת. אני חושב שכן. אני חושב שהוא נחשב. לא, הוא לא. It is not... I don't think it is. תן לי היה לוודא, אני בטח אם תייחסים לזה בצורה מוזרה. בלה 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 בלה. הוא ארכיאולוג גמד, נחח וסטט. הוא גמד אשכולות. לא, הדיטקט מג'יק שלך לא קולט, לבאמת, החדר הזה הוא כולו קונג'וריישן. זה הדבר הכי שאתה קולט. קונג'וריישן זה גם יכול להיות המלכודות האלה של הדרקון והזה, זה לא תורם יותר. כן, חברים, בוא נחפש בין האבנים וזהו. ואירן, תגידי משהו מאלה עוזר לי להבין האם המקום הזה נראה שיש בו איזושהי דלת מוכבט או משהו ידית או משהו כזה שפתח מעבר. לא, אתה לא מקבל יותר ממה שכבר שאלת בהתחלה. פיין. I don't need to anyway. טוב. חוקרים, כן. דלתות סודיות או קמפרטמנט סודי. מי עושה מה? אני אחקור קמפרטמנט ודלתות סודיות. שיר עוזרת לחפש מתחת לאבנים. אז הקירות פה נראים יציבים וחזקים ואחידים, שום מנגנון סודי לא קופץ עליך, וכשרגנר ושיר כזה קצת מנסים להזיז את האבנים, אתם מגלים מהר מאוד מה שנראה כמו לפחות חולצת שריון ממתכת כסופה ומנסנסת. Is it magical over us? No, it is not. No magic. אני מזהה את העבודה, גמדית, אלפית, בני אדם. אתה לא מרים את זה, אתה לא בוחן את זה מגן להסתכל. למה לא להרים? אתה מרים את זה, וזה הרבה יותר קל ממה שהיית חושב שזה צריך להיות. או שאני יותר חזק ממה שהיית חושב, אפילו אני... אוקיי.
אני מבין מה זה? מה זה עשוי? זה מיסרל. אוקיי. It's a mithril chainshirt. Oh, it's mithril. It's of my people. לא, מיסרל זה... זה עבודה אלפית בדרך כלל. זה אלפים בעצם, נכון. השני זה... או, זה שלך, שלא היינו אלפים המפונפנים. תסתכל. אבל רגע, החלות שאתה מגיע מהם קוראים שם מיפרל. אם אני זוכר נכון. כן, אבל... אבל זה נראה... כן, אבל זה נראה כמו עבודה אלפית. זאת אומרת, מיסרל, כן, מיסרל, בדרך כלל גם הדין קוראים אותו, גם אתם יכולים לדעת מאבריל, מה שהיא סיפרה לכם למשפחה שלה, ששבט מלרקין הקים פה את המקום שלו כי היה פה מחצבי מיסרל, הם פשוט קראו אותם וכבר הם, ובמיסרל הול עדיין יש, אבל עבודות כאלו, האלפים עושים. גם הדין פשוט קוראים אותם. זה נראה כמו עבודה אלפית, תבחן את זה ואני מוסר את זה לאלף. זה נראה כמו... תעשו את זה בינתיים לבורי. נו, בשאדופל אני חושב שמה שיש מיטרל הוא נפוץ, גם מטיריאל פליין הוא לא כזה נפוץ, אבל... אני מתאר את מי שיש, זה פשוט כזה... עבר עושה וויזארד, זה קצת פחות ה... כן, אבל זה יותר יצירות כאלו, זה יותר התעסקות של ההיילס. הסאן אלפס, המון אלפס. דסטיני זה שימושי לך? אלה פה? היא לא כאן. טוב, כשהיא תחזור אני אשאל אותה. טוב, זרוק את זה לבור, ואז נשאל את דסטיני אחר כך. שור, לתוך הבור. You have one mithril shirt. אם יש כאן משהו נוסף בין האבנים, או שדאט וזה? מיטרל צ'יין שירט? כן. הנה היא. כן, אני כתבתי את זה בבור, כתבתי פה. לא, סליחה, אוקיי, טעות שלי. זה כן קסום, זה אומר, זה מציג לך כטרנסמיוטיישן. אז תרשמו שזה הצ'יין שירט מחדר 15. אתם רוצים... וכמובן ששכחתי את הדבר החשוב, שברגע שאתה ככה מרים את זה, כל זה נגיד היה בכמה שניות, אתה מרים את זה ובא להגיש את זה לאברוס, ומתוך החשיכה, מתוך הערפל, שני החבר'ה האלה מתגשמים, and everyone roll initiative. אני מניח שזה פלור 18, נכון? אני לא מתבלבל. כן. זה לא פלורנטין, פלורנטין זה מי פעם? פלורנטין. כן, אנחנו בפלורנטין. אתה היית אמור להפעיל קרב. הנה, הוא אומר, there is no active combat encounter. עכשיו נראה לי, תן לי. Roll NPCs. למה הוא לא... למה הוא עושה לי בעיות? למה הוא גם לי לא גלגל? הנה הייתי עטיף. בעיה טכנית. גלגול גבוה יחסית. פשוט תלחץ על הקובייה למעלה. אתם באמת לא אמורים... איך שאני מתנהל, אתם לא אמורים ללחוץ על הנישטי בדף ומוטו בטוקן שלכם. פשוט תלחץ על הקובייה בקרוסלה. הנה, זה עבד. אברוס מגיב ראשון. איזה חדר זה? זה חדר 15. אני כתבתי את זה כבר בקובץ של הבור. סבבה. לא, אני רושם את זה לעצמי כדי שזה גם יהיה לי כזה... תתקור את מולי. סבבה. אוקיי. ערן, נתקלנו כבר בשדו אסאסינס או שדו דימונס? מה זה היה? נתקעתם בשד... לא יודע. נתקענו בשדו דימונס. לא משנה כבר, עזוב, לא רלוונטי. יאללה, אברוס. טוב, אז נתקל על אחד מהם ואני... מפלרטט אותו. לא. מיינד! זהו, שעכשיו גיליתי, תמתין רגע, שגם זה הלך לאיבוד, משום מה. שקט, יואל. אני מתואם מתי אברוס השתדרג ללחש המחוזק מיינד גולד. מיינד גולד? מה? אני טועה.
רולפליי בתור ברד כמו שצריך ותתחיל לנסות לעשות סדיוס לאנימיס. מה? למה? ברד עכשיו. זה מה שברדים עושים. לא. כן. לא. אני די בטוח שכן. לא. אתה משחק כבר ברדים. ברדים לא עושים את זה. לא יודע, אז הברדים השתנו מאוד ב-20 שנה האחרונות. אוקיי, אני צריך שאתם תהיו Shadow Assassin. תודה. אוקיי, now we can play. 10 psychic. החבר'ה האלה... לא, psychic פועל להם כרגיל. Intelligent save. Right, they need to intelligent save. What? How the hell did you... What? יש להם פלוס חמש. אוקיי. יש להם פלוס חמש לאינטליגנציה, חברים. Yeah, well. אוקיי, ובלייד סונג. ובלייד סונג. למה ה-IC שלי הוא 17? לא יודע. Something is not a... בעיות טכניות. היסטי שלי לא יכול... כאילו זה לא מוסיף לי את ה-Staff of Defense ואת ה-Bracer of Defense. אתה טיונד? בעייתי. טוב, אתה סיימת את אורך אבל? כן. צריך עוד טוב, אז אם יש מישהו לפניי? שנייה. אני צריך אותי מייסי של 25 כאן. זה נראה של... זה נראה ששיר עכשיו, לפי הקרוסלה. ואני אזוז מאחוריו, דרך אגב. Attributes AC, A, A, NO! AC. למה הוא מוזר? AC value. לא שומר את זה בכלל? לא נראה לי שהוא שומר את זה בכלל. אוקיי, תערוך את זה בינתיים. אני לא יודע למה זה לא עובד. תערוך את זה, זה... תגדיל עצמך פלט. נכון, combat not started. Fight. Now combat has started. Update. And now it's my turn. Flat. Flat. וואו, זה לא עובד לי. אתה מנסה לעשות, פלייט? אני חושב את זה כפלט, אבל זה כאילו, זה כאילו, זה שומר את זה כמו ה-DC שלי מישהו. כאילו שמור על זה כמו ה-DC. בסדר. ערן בינתיים יעביר את זה לתורי. בסדר, 17. אלון, תטפלו בזה תוך כדי. כן, זה אמור לעבוד, אני לא יודע למה זה לא עובד. טוב. שיר. פוף. נייס. מה? אוקיי, אני אקח את זה. מה? לקחתי... זה פעמיים מסלם טבעי. כן, זה עצה פעמיים מסלם טבעי. אוקיי, אוקיי, זה לא... אין פה באג. סבבה. לא, זה לא באג. כן, למה לא? בשיר תעשה עוד קוויק אנד אלדריץ' בלאסט. אי אפשר, פשוט. אז... רגע, למה זה עשה לי עשתה 26? לא, זה עושה את זה, עשה את זה קריקי בטעות. מה, לא בעיה. כן, זה סתם מסמן קריטי על מספרים לא נכונים. תחזיר לו, אתם לא זוכרים מה אמרתי, נכון? נכון. צודק. אם זה ביותר מדי, בפער גדול מה-IC, כן. בונה. והאחרונה... 13 מחטיא! הוא נשאר עם 1 HP.
טוב. תטפלו בו אתם, אין לי כוח אליו. למה אתה לא מוכן להציף את פלאד? תעביר את התור. אוקיי. אני אטיל... סקרט פליים. אוקיי. מגניב. ואני אסיים את התור, כי עד ש... נגיע... לא. יודע מה, ואני אעמוד לכאן, לפניו. ואני אסיים את התור פשוט. כן, תם לבזבז אפילו בונוס אקשן עליו. סטדי. אוקיי. אני רואה שסקרד פליים עובד, אז אני אעשה על השני. Yeah, that works. Nice. מה? הוא חוטף פי שניים. כן, רדיאנט זה מעולה נגד כל היצורים האלה. יש עלינו לייטס, כך שהם יתנו מאיפה. אה, כי זה שדו אסאסינס. כן, אז הוא יבוא לכאן. ואתם רואים שהוא לוקח חתיכה מעצמו ופשוט שולף משהו שמאוד דומה למה... נו. אומר שמנו עשוי? לשאדו בלייד של אברוס ושל דסטיני, והוא ינסה לשסף את שיר. מה שברור, כזה. רגע, הוא יצא מהטווח שלי? כן? הוא הסתפק? כן, רן אמר בפחד כשהוא הבין מה קרה. אתה יודע מה? אתה יודע מה? לא? כי הוא יכוון על רגנר. זה המטרה שלו. שור. כמה את מברו? אחד. מחתי. ו... נכון שאתם אוהבים להילחם בשדו אסאסין כשיש אור לידכם? תן לו בהצלחה לפגוע בי בדיסאדוונטג'. כן, זה לא יגיע רחוק. והוא נעלם. אתם רואים את זה, הוא זז קצת והוא מתמזג בערפל. אז לא מקבלים אתה כופו בטורנטי. לא. Is that all you got? רגע. תתכונן לקריאה שלי. ואז סאם יבוא לפה. למה אנחנו ביצים? לא, אל תדאג בנוגע לזה סאם, אנחנו כבר נסיים. אוקיי, אז הוא כזה, אתם רואים את החרב שלו כזה שינק שינק לאחור והוא עומד מחכה. אברוס, חכה לפקודה שלי, אני יודע איפה הוא. אוקיי, יכין מה משהו של רדיאנט. למה זה שמת עדיין בקרוסלה? It's dead, what do you care? I don't know, הוא מראה כי זה כביכול מראה כאילו שניים, למרות שאין. בסדר. זה כאילו לא רומנטי. אז הוא יכין מיינדסט. אוקיי. אוקיי, ותור, חול. בום. ואז תצביע, וברגע שמלודי עם הבליינד סיין שלה תגיד לה, היא תצביע לאברוס. הוא שם. ואז אתה תבין והאם מיינדסליבר דורש ממך לראות את הטבעת? את המטרה? לא את הטבעת? You can see when in ray. כמה בליינד סיין יש לו? לא, לך שנכון. זה איזה 60 או משהו, זה התלך, אני אגיד לך. תהיה בטוח.
צודק. בליינד סייט 60, כן. בליינד סייט 60. אני חושב שאם אני אעשה ככה, זה יעבוד. איזה יופי שאברוס בחר את הלחש שהוא לא יכול להשתמש בו. יפ. גוד ספל. איזה לחש? אין לי הרבה לחשים של אני לא צריך לראות את המטרה, זה קצת בעיה. כן. אין לך פיירבולט? לא. היא מבחינה במה שהוא מאחורי רגנר. מאחורי? טוב, אז יום להסביר אומרת, הוא שם. אני מניח שזו הנקודה הזו, כי יש לה פינפוינט אקורסי, זה הטלף עם בליינסייט. וכן, ואני אעשה, ושירה תתקרב לנקודה כדי לעזור לסמן איפה, ותגיד למלודי, עשיתי פגובה. אני לא יודע מה גובה החדר, אז... 30 פיט. מה גובה החדר ואני אשנה את האור. 30? סבבה. כן. אוקיי, שנייה רגע אני רוצה לוודא משהו אחד. אני מאמין אבל שזה בסדר. כן. זה כמו בסטארקראפט שאתה שם את הדיטקטור, זה מה שקרה עכשיו? כן, אוקיי. לא, לא טוב. World of Radiance לא טוב. למה? למה? אתה צריך לבחור מטרות שאתה רואה בתוך הרי? כן. כתוב C? כן. טוב, אני אעשה... אני אעשה אז... רגע, אני רוצה לראות משהו. That you can see... can see... הייתי בטוח שהם לא יכולים לעשות את זה באור. טוב, אז אני אעשה רדי אקשן ל-World of Radiance, לא, ל-Secret Flame ברגע שאני אראה את האויב, ואני אסתובב שאני אהיה מוכן לקראתו. אתה זוכר את ה-Key Shortcut Key ל-Alternate Rotation, נכון? לא יודע, אני עושה את זה עם Shift וזה. אז אתה יכול פשוט R ולכוון לאן שאתה רוצה, או עדיף לכוון לאן שאתה רוצה ואז לחוס R. מגניב. קרי אותו כבר, אמרתי איפה. אמרת איפה? זה עדיין בחיסרון להתקיף אותו. גם אם זה יודעת איפה. טוב, אני אנסה את מזלי. תקפת אותו בחיסרון עם... פה... אונקסורד? Shadow Blade. עם Dream Flame Blade. מה מהם היה אמור להיות הגלגול בחסר? מידע התקפה. תגלגלו על קופסרים. או עם הבון. רגע. רגע. יש לך 4 פלוס 4, איפה מגיע פלוס 5 הזה? לנזק או להתקפה? להתקפה. 4 פלוס 4 נוסף על זה פלוס 5. פלוס 13 למתקפה, זה יכול להיות הגיוני עם נשק פלוס 3. כן, אבל זה שאדו בלייד. כן. יש לי ארבע פלוס. אם כן, יש לה ארצ'רי פייטר. לא, לא. יש לה פלוס 5 מה... רגע. יכול להיות פלוס 5. זה תלוי עם הפלדין שלי, אבל יש פלדין שיכול להוסיף לעצמו קריזמה לאטאק, לאטאק רולס. אבל זה צ'אנל דיוויניטי. זה נחשב מלי ספל אטאק, ולכן זה לוקח לה מהקריזמה.
זה אמור רק דקסטריטי. זה אמור רק דקסטריטי פלוס פרופישנסי. ואני חושב שזה גם איך שהוא הכניס לה גם את הקריזמה וגם את הדקסטריטי. דבר דרך כלל שמה אני יכול להסביר את זה. אקט מג'יק. לא, זה בדרך כלל פשוט משהו חושב לא נכון. כן, אמרנו שבמעבר כזה גדול וכנראה יהיו סופות. אה, נכון, ויש לה בונוס לספל אטק. יש לה בונוס לספל אטק מהאמיולט שלה. נכון. כן, אבל האמיולט לא ישפיע על הנשק. יאללה, יאללה, תגלגלי עוד D20 נראה אם זה. כן, פשוט תגלגלי עוד D20. זה צריך להיות רק חמש, זה צריך להיות רק פוסט 9. נראה לי פגע. אז זה 18 לפגיעה. כן, זה פוגע. תשע ו... נראה לי את צריכה לזוז צעד אחד ימינה, כי אם את רוצה שהוא יהיה בטבע. אני לא יודעת בדיוק איפה הוא. כן, זה למה שיר אמרה שהוא פה. אוקיי. כן, אז... במשבצת שבין רגנר לשיר. אז שיספת לאותו מקום מאחורי רגנר ושמעתם איזשהו שריק מהרפל. שריק? רק? אם סיימת. זה מתקפות, את יודעת. תוך שתיים, תראה את יכולה לעשות, לא אחת. שאדובי? כן, שאדובי להציל אותו זה בנסק שלו. אוקיי. שאדובי זה פשוט חרב מגניבה. כן. זה כל מה שזה. חיסרון בקונטרול? שנייה לפני שאת עושה את זה. איך זה לא פועל? כן, משהו קצת בעיה עם החיסרון כרגע. אבל לפני שאת עושה את זה, אני רוצה לשנות את השאדו בלייד שיהיה מלאי וופן אטק שבנוי על דקסטריטי. וזהו. נשק וזהו. אוקיי, דו איט. מה עשיתי? לא יודע. דרך אגב, זה גם לא מוסיף לה את הפרופישנסי לנזק. זה אמור? זה אמור להוסיף פרופישנסי לנזק, זה נשק. לא, פרופישנסי? בטח, זה נשק? לא, רק ההקס בלייד מוסיף פרופישנסי לנזק. זה נשק פשוט. נזק? זה לייט מילי ופן. אוקיי. הקוביות שלו זה 2d8. לא, לא, זה נזק לפגיעה, לא? מה? לא, זה גם לנזק, זה נשק לכל דבר, שדו בלייד. נכון, אתה מוסיף דקסטריטי, לא פרופישנס. זה לא פליימס. דקסטריטי, נכון, אתה צודק, דקסטריטי לנזק. כן. אגב, אני לא חושב שהיא צריכה לזרוק בדיסאדוונטג'. אני לא רואה אותו. כן, כי יש אור. יש אור משיר, יש לייט. זה יצורים של חושך שרע להם באור. אוקיי, אז עשית את פחות או אותו גלגול כמעט לזהה. אז אני צריך להוריד עוד פעמיים דקסטריטי ממנו. אוקיי. עכשיו תורו? בהצלחה לו. אז הוא... כן. הוא יעשה שאדו בלייד על רגנר. הוא עדיין בלתי נראה? כשהוא עדיין בלתי נראה, ולכן זה יהיה גלגול רגיל, שזה עדיין אומר 17, מה שמחטיא. בכל מקרה הוא, עכשיו אתם רואים אותו, והוא יעשה את זה שוב. אז הטריגר שלי ישר עובד. אבל אברוס היה מהיר יותר. בכוונה, אני הייתי מוכן כי זה עוזר לרגנר. זה מוריד מה... כן, אז מה שקורה,
מה שקורה זה כשזה, הוא תוך כדי, הוא מופיע תוך כדי שהוא משסף את רגנר, אבל לא מצליח לחדור, ואז כשהוא בא לתת את המכה השנייה וגם מחטיא, ואז אברוס כזה, רגנר, אני אעזור לך, וכזה שולח את האנרגיות שלו לכיוון השד הרוססים, שכזה, תלה, ומתנדף. אני, תודה, אבל אני התמודדתי עם זה. רציתי לה, חשבתי שזה, לא חשבתי שזה צריך עזרה, פשוט חשבתי, רציתי לעזור שהקסם שלך יעבוד יותר טוב. זק. אני אבל באתי להציל את זה, זה עדיין עכשיו הקיל שלי. אתם שומעים מאחוריכם, טינג, טינג, טינג. אוי לא. אוקיי. בסדר, מלודי עדיין לא ראתה שום דבר בלתי נראה. מה אנחנו רואים מה מאחורינו? כן, סאם פשוט כזה עומד שם. טינג, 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 טינג. טוב, אז שנמשיך? רגע, למה זה נתקע לי? כן, נתקע לי גם. מה? אוף! כן, גם אצלי זה קרה. הבא, אני לוקח 5 דקות ואיך לטעון את המפה אחרי כל פעם מחדש. אמרת רן שאתה יודע למה זה קורה, נכון? או שלא דיברת על זה? לא, דיברתי על משהו אחר. אני צריך לבדוק את זה. זה גם... גם כן, האפקטים מוזרים, אני אתפוס את האנשים בדיסקורד ואשאל אותם. אוקיי. בסדר, לא נורא, מה אתם עושים? טוב, אני מתעדף מחדש. No active game. כן, בסדר, בינתיים. While I'm activating the game. אני מניח שאנחנו ננסה לחזור לדלת? לא, אנחנו צריכים לפתוח אותם? כן, בוא נחזור אחורה. אנחנו צריכים צל, אנחנו צריכים גם צל. זה מה שלמדנו. מפתח וצל. צל! צל! שום דבר לא מופיע מהערפל או מגיע לכם בריצת בזק. כן, אני אומר לדסטיני, את רואה? זה הדוגמה של דברים שאנחנו צריכים להתעלם מהם. צל אמיתי! כן, כן, אברוס, אני יודע שהוא אמיתי. הכל בסדר. הוא אפילו עובד בשביל מיסטרה. צל המתים. אוקיי. הוא גם המאהב של קיירו. מי זה קיירו? אני לא יודע, עכשיו גם את שומעת לי קולות דסטיני. קיירו הוא אציל. קיירו הוא אציל שאנחנו מכירים פה בעיר. אה, יש לכם חברים? למה זה? את כל כך מופתעת מזה. לא מזה ש... אבל פיפול. כאילו, קבעתי שיש לכם חברים בעלי דרג. אנשים חשובים. מכירים פה אנשים. אנחנו מכירים את המלכה מתחת לצער. השאלה היא אם הם יודעים את זה שהם החברים שלנו. המלכה מתחת לצער אני חושב שזה רמה הכי גבוהה של דרג. עם זה אני נאלץ להסכים עם אברוס. תוודא שיהיה לי חדר מוכן בארמון שלה כשאני בא לבקר. אוקיי, יצאתם מהחדר, יצאתם מהרפל, מה אתם רוצים לעשות? אנחנו רוצים ללכת לחדר מספר אחד. לא, אנחנו מתקדמים צמוד לשמאל עד שמוצאים שוב פנייה או חדר חדש. אני רק אגיד ש... כשאתם מסתובבים ללכת, אנחנו המסלב פחות רוקבת אחריכם כשאתם יוצאים מהחדר עם הערפל ואז כולם ככה פונים ימינה כדי להמשיך, אבל אברוס עוצר באמצע הדרך ואז אנחנו רואים אותו כזה והוא מסתכל על הקיר משמאלכם וכמו כמו תבנית שבורה כזאת שנועדה להטיל צל מאוד מיוחד כשמאירים אותה בצורה מסוימת, אנחנו רואים אותו כזה קצת זז הצידה וסוג של תבניות שלא ראינו עד עכשיו על הקיר מסתדרות ואתה רואה את מה שראית בחזון של רגנר שהוא שידר לך של ה... שהוא ביקש לדעת איפה הכניסה. Wait,
wait a minute. כן, זה כזה, זה כזה, פריך אפילו לתאר את הסימנה שאתה עושה, אבל זה מין כזה, כמה עיגול, כשאתה זז, אז אתה שם לב שסימנים על הקיר, סימנים על האבנים, מה שחשבת אולי קודם, שריטות או שברים, פתאום יוצרים לך תבנית של כמה מעגלים קונצנטריים, ובפנים כנראה גם משהו שנראה כמו פרצוף, סוג של קריקטורה של ראש של ארנב, ומקום להניח את היד. וייט! הולד! דסטיני! נראה לי מצאנו את זה. בואי תקלי! תופס את דסטיני מהתלהבות. רואה? זה ככה. הנה הראש של הארנב והאוזניים, והזה שלו. אוקיי, את שליחה של מיסטרה. יש פה סימן יד. חיבוך. אני מנסה. שמה את היד. כלום לא קורה. אולי צריך סיפור. אני רוצה לידיים יותר טוב. צריך חקר את הדבר הזה. אבל אוקיי, סבבה. אתה מאוד מקובל לצל הזה. חקר את זה יותר ממני. אוקיי, והצל הזה, מה הוא גילה? טוב, שנייה, בואו נחשוב על זה רגע. ערן, בשיחות שלי עם צל לגבי זה, הוא היה יחסית דיסקרטיבי, אבל הוא כן דיבר באופן מאוד בקטנה על זה. יש משהו שאני יכול להבין לגבי הפתיחה של הכספות האלה? גלגל היסטוריה. כן, הכספות האלו במיוחד נועדו לעמוד בפני קוסמים חזקים. אתה די בטוח שלמרות שמה שאתה רואה פה זה קיר אבן, א', יש מנגנונים סודיים, כנראה שגם על קודות, וכנראה זה בנוי מחומר שנועד להחזיר קסם ולהיות עמיד לזה, ו... סביר לך שאם תנסה להיכנס לפה בכוח זה ייקח לך שנים. יש, וכנראה שיש איזשהו תהליך, איזושהי סיסמה, איזושהי פרוצדורה כדי לפתוח את זה כמו שצריך. אוקיי. אתה נורא מקוטע. חבל שאני לא יכול להשאיר שומר שישמור על זה, אבל... יכול להתחיל לחקור ולהבין. טוב, אני רוצה לעשות את המחנה פה, כאילו, אני מבחינתי זה top priority הדבר הזה, אבל... עכשיו אמצע היום. כן, אמצע היום, אז כאילו אנחנו יכולים להמשיך לחקור, אבל פה אני רוצה לעשות את המחנה שלנו. מה אתה רוצה, מה אתה מצפה למצוא כאן עבורס את הכספת הזאת עם הדברים שאתה מחפש? כן. לא רק אני מחפש, גם בסט אני מחפש. אוקיי, אז אתם רוצים אולי שננסה לחקור את זה כבר עכשיו? אתה רוצה אתה בינתיים לחקור את החולצה, לתת לי 10 דקות, אני אטיל ל-identify על הקיר, לראות אם אני אזהה משהו ואתה תזהה את החולצה. אוקיי, בסדר גמור. אז ה-identify ב-3, 2, 1, שתי לדרך. אלא אם כן אתם רוצים להוסיף משהו בדרך, אז דבר ראשון זה מיתרל צ'יין שירט, אבל יש עליה אפקט קסום שנותן דארק ויז'ן. עצים גם דארק ויז'ן אם יש כבר? זה טרנסמיטיישן מג'יק שנותן דארק ויז'ן. לגבי הקיר, אז אין עליו שום אפקטים, למה יש עליו? זה כאילו, זה כמו להסתכל על השמש עם פילטר. זה... אתה... מה? אתה מסתכל והקיר עצמו, עד כמה שאתה מסוגל לראות, הוא לא קסום. אין עליו כלום. אתה אפילו לא מסוגל לזהות מלכודות נראות לעין. אבל
כשאתה קצת נותן לעצמך לתפוס את זה, אז אתה מסוגל לראות את ההילות קסם ממש כמו כמו קצת פליירס מסידי העין, בקושי רואים אותם. ומה שהדבר הזה מסתיר זה אומס שקשה לתאר. אם את, מה נגיד ככה, אפילו בגלל שאתה מאוד אינטליגנטי, אז אם אתה היית בונה דבר כזה, כנראה שיש שם Arcane Lock, כנראה שיש שם World of... Glyph of Warding, ועוד כמה דברים, כנראה גם כמה מלכותות פיזיות, וכיסו את כל זה במג'יק אורה. עכשיו זה הפרוצדורה של להבין איך לפתוח את זה. כן. מה אני מבין מהחולצה? אמרתי. הבנתי. אוקיי. אתה שאני אגיד שוב? כן, פספסתי, סורי. זה מיסרל צ'יין שרט עם אפקט טרנסמיוטיישן שנותן דארק ויז'ן. אוקיי. חמוד דווקא. טוב, דסטיני צריכה את זה? היא יכולה לבוש את זה? דארק ויז'ן? כאילו, אתה בכלל, את המיטריל... היא לובשת ברסטפלייט פלוס 4, השאלה אם זה יהיה לה עדיף, אני לא יודע. פלוס 4? רגע, רצינו ששיר ניקח טלפורטיישן. סליחה, פלוס 1, ברסטפלייט פלוס 1. טלפורטיישן זה רגע? ומה נותן את החולצה שוב? כאילו, מה רמת הגנה? עקרונית, אוקיי. אז אני אפשט את זה. הברסט פלוס 1 נותן לך 15 פלוס דקסטריטי, אבל רק עד 2. זאת אומרת, 15 פלוס 2, וזהו. המיסרל צ'יין שרט נותן את... הצ'יין שרט עצמו הוא נותן רק AC של 13, פלוס דקסטריטי שלך זה 15. אבל יש לו יתרון מאוד נחמד, וזה שהוא מבטל על ה... הוא מבטל את הדיסאדוונטג' על הסטלט צ'קס ומבטל את הסטרנגת' ריקוויירמנט בגלל שהוא כזה קל. אוקיי, חמוד. טוב, אני אחליף ביניהם. שוב, החלטה שלך, אני חושב שזה מוריד לך את ה-IC ב... כן, זה צריך להוריד לך את ה-IC ב-2. אני לא יודע אם זה שווה לך למען האמת. טוב, אני אשאיר את מה שיש לי כרגע. מה המגן, מה השריון של... שיר? אדמנטיין האף פלייטס. אוקיי, זה החלטה. מה אתם רוצים לעשות עכשיו? רגע. שנייה, אני רושם לעצמי משהו. פסטה. מה, איך מתרגים פרון? פרון? קס? קס מלכות. קס או קס מלכות? אוקיי, אז זה פשוט יהיה פרויקט שלי להתחיל לחקור את זה. זה לא פשוט... אמרת שאפשר לפתוח את הקיר כאן, נכון? או משהו כזה. צריך להבין איך לפתוח את זה. אם אתה רוצה, אני יכול לעזור לך. אני מבין פה מיני דברים שקשורים בנושא. אשמח, אני גם אשמח לעזרה מהמשרתת של מיסטרה. אני לא משרתת של מיסטרה. אני עובדת עם מיסטרה. She's a colleague. כן, אני יודעת. קולליג של... זה לא בושה להיות משרת את דסטיני. לא צריכה להתייחס לזה כל כך. הוא משרת את האל שלו, ומדי פעם האל שלו עונה לו. אבל אני ומיסטרה קצת יותר קרובות מזה. האם היא... רגע, אמנם... אוקיי.
אני... טוב. אני בספק רב, אבל אוקיי. אני אתן לך ליהנות מזה. אני מתקן את הטק. מתקן את מה? הנה. רגע, בוא, אתה צריך להחליט לאיפה הולכים. כן, בדיוק באתי לסוס. אז בואו ננסה לפתוח את הדלת שניסינו אז. אבל אנחנו צריכים לצלצל. אני צריך לצלצל. למה? לא צריך לצלצל בשביל לנסות לפתוח את הדלת. אני כותב את זה בשבילנו, לא כי זה באמת כתוב איפה שהוא. כן. בוא ננסה לפתוח את הדלת, אחר כך ננסה לחשוב אם יש איזשהו צל. הדלת הזאת זה פרויקט לפתוח, כאילו זה באמת יהיה פרויקט לפתוח. לא, התכוונתי את הדלת שיש לנו את המפתח כבר שלה. אפשר לנסות, יאללה. טוב, בוא ננסה, יאללה. אז שנייה, אז רגע, אל תזוזו, ובוא נבקש מאירן להעביר אותנו שוב. כן, יאללה, אירן, בואו. חפרגות ביחד, ותגלגל את ההצלות. אתם מדלגים על הכל רק כדי לחזור לשם. כן, ואנחנו אפילו עוברים כבר מראש דרך הפרגוד כשכולנו ליד אסטני, נכון? נה. את עצמנו כל פעם. פוף. כן, אנחנו צריכים... ובשביל זה אנחנו צריכים להטיל, איזה סייב זה היה? בואו נפתח את זה שוב. אמרתי... אני שונא שהדיפולט של הנוטס הוא לא להראות את הפריוויו. בשביל מה לקחתי אתכם? אוקיי. כן, חזרתם לפרגוד, ואתם עוברים דרכו. אתם צריכים לגלגל Constitution Save, יש לי זה פה. ניתן לך, בגלל זה עשיתי זה כך שאני יכול לשלוח את זה. נה. ו-20 TV, מה אתה רוצה? למה אני לא רואה את הדמות שלי? ו-21 ואני צריך... אני אעביר אותנו ממש לאיפה שרצינו, לאיפה שרצית? כן, הכל טוב. ואני צריך גם שסאם יגלגל. just made it. למה? גם בחיסרון. טוב, אז נראה לי שכולם עברו, אז רק... שבע ו-4 D10? וואט? אז במקום 3 שיר חוטפת 1, אוי ואבוי, 1 נזק. כן. לא. 1 נזק. אוקיי. כן, Destiny Concentration Check על ה-Shadow Blade. לא, זה כבר הזמן שלו. דקה. זה דקה או 10 דקות? לא, את כתוב להקסטור. דקה, זה דחש לקרב. יש לך שם לקרב שם 10 דקות, אתכם אני שואל. אז עם דקה זה כבר פאג, כן. אוקיי. צריכים לשחק עם הצל ולהשתמש במפתח, לא לפתוח. אוקיי, אז אני אנסה לתת לאברוס לעשות את השטות הזאת. אברוס, קח את הדבר ותנסה. ואני אנסה לעשות על זה צל עם האור שלי. צל של המפתח. אז אברוס, אתם פותחים את הבור, אברוס מוציא את ה... רגע, שמתם את זה הבור או שלא? לא, בתיק. אוקיי, אז אברוס שולף את המתיק שלו, אתה רואה ככה מסתכל על זה, ואז הוא לוקח את החלק עם הראש מפתח הרציני יותר, ופשוט שם אותו מעל החור, וכזה שינק, והוא פשוט נופל במדויק, ויש לכם רק את הסילואט הזה של המפתח. ו... אני רוצה לוודא שזה עובד כמו שצריך, locked door.
אז אני מניח שהוא פשוט לוקח רגע את שיר ומכוון את האור שלה ככה שזה יצליל את הצל של המפתח על החור המפתח של הדלת. והדלתות נפתחות. הפרגוד שמאחוריכם נעלם. ובמקומו מופיעים כל החברה האלה ששוב משום מה הוא איבד לי את ה... את ה... זה שלהם. נראה לי זה הזמן המושלם ללחץ לך. בוא נראה אותם. פה אנחנו נעצור להיום, גם כדי שאני יכול לסדר את הרייס, וגם כדי שיהיה לי קצת זמן לפני שאני צריך ללכת לישון. אוקיי, בסדר. פעם הבאה. אוקיי, מופיעים פה, אבל לא רואים שום דבר גם. מה? לא רואה שום דבר. אני מעביר אותך בשום דבר. אין אויבים מקדימה. לא ראיתם? אז מבחינת... אז מבחינת אברוס ודסטיני, you found the entrance. Now what? Now open it. Mm-hmm. I know it. Okay, אז... Now we win. We need but to open the door. אז השאלה היא, אם זה מה שאברוס עושה, האם דסטיני רוצה לעזור לו או לעשות משהו אחר? אני אעזור לו. אוקיי, אני חושב שאני עקרונית נגד זה שלשני אנשים תהיה את אותה מטרה, אבל אני צופה ששל דסטיני תשתנה בקרוב. בינתיים. אל תעשו זה עכשיו, אבל תזכרו שאברוס ודסטיני זכאים לעליית דרגה במנוחה הבאה. אז אני חושב שיתחיל לחשוב על זה. מה? בנישמנט הוא לא לחש שיר יכולה לקחת בתור לחש רמה 5. בנישמנט? מופיע. למה זה בעיה? למה בנישמנט? כי רצינו שניקח בנישמנט כדי שרגנר לא יצטרך להכין אותו. בנישמנט is available to the warlock and to the sorcerer. כן? רגע, זה רחש רמה 4. כמו כן הוא רמה 4. אוקיי, זה מסביר למה אני לא מכיר אותו. לגבי שיר, אני מצליח לשאול האם דחוף יותר למצוא את טיטיבילוס או דחוף יותר להבין איך ישנים שוב? איך ישנים שוב זה לא חשוב בינתיים, יש פתרון. אוקיי, פתרון הוא לא לשאול. איזה שיר? שיר היא לא היצור הכי חכם, יש פתרון, זה מספיק טוב. אוקיי. האמת, אני שוקל אולי שאני אקח לשיר צ'אר מונסטר, כי זה יותר מתאים לסט אפשרויות שלה. אוקיי. טוב, אז בינתיים אני אגיד זהו, ואני אסגור את השידור, ואנחנו נדבר על דברים אחרים בא לנו. יאללה טוב. ביי. Bye. Bye-bye.